ערב טוב לכולם, שמח להיות כאן הלילה בבית שמש ונדון היום בכמה עניינים חשובים. כל דרשה שנותנים צריכים לכוון לדבר אחד בעיקר, מהו? חוץ מהלימוד תורה והידע וההשכלה תורנית, מה צריכים באמת לכוון, הדרשנים? שכל בן אדם שיוצא מהדרשה, בין בזה איש, בין בזה אישה, צעיר, מבוגר, חכם, עם הארץ, לא משנה. כל אדם ואדם שיצא מהדרשה, יצא עם חשבון נפש נוקב. זאת אומרת, הוא מזועזע. התעורר לחיים. אם הדרשן דיבר שעה, שעה וחצי, והבן אדם יצא מחוייך, כאילו שהיה בשיעור מתמטיקה, לא רק שהשיעור לא שווה כלום, ולא הועיל כלום, ייתכן מאוד אפילו שהדרשן הזה ייתן על זה את הדין אפילו. למה? תודה. למה הדבר דומה? הדבר דומה לאדם שיש לו עכשיו בעיות קשות בלב, והוא מגיע אל הקרדיולוג, והקרדיולוג אומר לו, האף שלך קצת עקום, אני רוצה רגע ליישר אותו עכשיו, לעשות לך ניתוח פלסטי, בוא, נעשה אותך יפה. ומת החולה. אז אומר הרופא, אני טיפלתי בו, שוטה שכמוך, טיפלת בו, אבל לא טיפלת במה שאני צריך לטפל. נכון, עכשיו הוא קצת יודע על פרשת השבוע עוד קצת, או למד איזה 4-5 הלכות בדרשה. אבל הבן אדם יצא חזרה לחיי החילול שבת, לחיי הניאוף, לחיי הגנבות והגזל, לחיי הלשון הרע, לחיי השקר, לחיי ההוללות. ומה הועיל? מה הועילו חכמים בתקנתם? מה? באת, תרחת, הבאת. שומעים? ומה יצא מזה? כלום. רק רגע. יצא מזה משהו. מה יצא מזה? מי יודע? מה יצא מזה? מסקנה. עשו ועדת חקירה, עכשיו כותבים מסקנת החקירה. מה יצא מאותה דרשה? מה יצא? יצא קלקול. איך אפשר משיעור תורה לצאת קלקול? הרי לימדו תורה אמיתית, דברים שכתובים בחומש, בגמרא. אני אסביר לכם למה אני מתכוון. דרך החוטאים שבאים לדרשה להגיב בהתאם למה שהדרשן אמר, אני אסביר. פעם אמר לי זה אדם אחד שהשתתף בשבת חתן בירושלים, אצל אחד מגדולי המחזירים בתשובה בדורנו, שביתו התחתנה עם איזה תלמיד חכם, והיה בירושלים, היה שבת חתן. ואותו אדם שאני הייתי אז יושב עליו קשה כדי שיתחיל לשמור שבת, יפסיק לעשן בשבת, יניח תפילין, יקפיד בכשרות, כל הדברים האלו. וכבר באמת התחיל, הוא התחיל כבר, אבל היה זה ממש בתחילת דרכו. אחרי אותה שבת, הוא התקיף אותי קשות. בצורה מנומסת אמנם, אבל התקיף אותי קשות. אומר לי, אתה רואה? אתה קיצוני. אתה מגזימן. אתה אוהב להגזים. אני אומר לו, מה עשיתי? אומר, אני ישבתי כל השבת ליד הרב החשוב הזה, ומילה הוא לא אמר לי על חילול שבת. מילה. תייחס אליי מאוד יפה, ישבתי לידו בשולחן. עכשיו, יודע שאני לא חרדי, רואה מי אני, מה אני, מאיפה באתי.
מילה הוא לא אמר לי על חילול שבת. ומה היה שם כל השבת? רק דברי תורה. כל השבת דיברו דברי תורה. מה עושים בשבת חתן? אצל רבנים בבית. דברים דברי תורה, נכון? אני מזה למדתי יסוד עצום. לא, כמובן שזה כתוב בחז"ל, בשלמה המלך, אבל ראיתי את זה מוחשי. שאם אתה עומד ליד חילוני, או אדם אפילו מאמין, אבל לא מקיים, ואתה לא מוכיח אותו קשות, אמנם בדרכי נועם, צריך גם לשבח אותו כדי שלא יסנה אותך, צריך לקנות את ליבו. וואו, כל הכבוד, אני רואה שאתה בא לשיעור, אשריך, יש היום משחק, ויתרת על המשחק, באת לשיעור תורה, כל הכבוד. אז אם אתה כבר כזה אחד שאכפת לו מהאמת, אז תרשה לי אולי להגיד לך איזה משהו חשוב. בדרך כלל, על כל 199 איש יגידו, בטח, בטח, אפילו אם אתה לא רב, כן, כן, בטח אחי, מה הבעיה, מה קורה? ואז אתה מעורר אותו. על כל 10 פעמים, 5 השתנו, תתפלא. אתה לא מבין, ב-20 שנה שאתה חי, אתה יכול להחזיר 100 איש בתשובה בלי לעשות כלום. קח, קח דיסק, קח ספר, תפתח רגע את הטלפון, אני אראה לך סרט פצצה, תראה אותו. זה ישנה לך את כל החיים, תבין הכל. מה זה, מה זה? תפתח, תורה ומדע. תחליט החיים, בוא, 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 תראה איזה יופי. תפתח. פותח. פתאום למחרת הוא כבר לא אותו בן אדם. לעד ולעולמי עולמים. הוא, בניו, נכדיו. כולם עברו לצד האמת. כמה זמן לקח לך? 4 דקות. אתמול אמר לי, העוזר שלי, יש לו חנות לתיקון טלפונים, שבא איזה אחד חילוני גמור, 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 בלי שום ידע. התחיל לדבר איתו משהו, ואז הוא אמר לו, אתה במילא לא תתעניין בזה, זה לא חושב שזה מה שאתה רוצה לדבר עליו. אתם יודעים, פסיכולוגיה הפוכה. אז הוא אמר, לא, למה, דבר, במילא יש לנו כמה דקות. הכניס אותו לעניינים, והבן אדם גילה עניין עצום. הנה, הכניס אותו לעניינים, וואו, באמת מעניין, יפה. תן לו את הסרט. אתה כבר מפה לא יכול לדעת איך העניינים התגלגלו. יש אנשים שכל מה שצריך זה 10 דקות סרטון כדי להדליק את נשמתם לנצח נצחים. 10 דקות. והכל מתהפך. אני קרא לי פעם כזה דבר, הלכתי לקרווש, מקום לשטיפת מכוניות בניו יורק. היה בעל הקרווש, היה ידיד שלי, הייתי על הדרך לדרשה, ראיתי את הקרווש, ניכנס להגיד שלום. על הדרך נשטוף את המכונית גם. זו הפעם האחרונה ששטפתי את המכונית, זה היה לפני 20 שנה. אז כן, בלי הגזמות. 20 שנה שטפתי את המכונית. כבר עברו כמה מכוניות מאז, בזבוז זמן, אבל היה על הדרך. אמרתי גם נגיד לו שלום, יהודי יקר, בעל תשובה. אז בזמן שהאוטו נכנס במסלול, עד שהוא יוצא ומנגבים אותו, 7 דקות על השעון. לאט לאט המסילה לוקחת אותו, והוא עובר את כל הגלגלים האלה והקצף, ואחר כך הוא יוצא רטוב, עומדים אלה מג'מייקה, מנייג'יריה, מנגבים את האוטו, ומי אחראי עליהם? קיבוצניקים. קיבוצניקים. לוקחים אנשי סיירת, קיבוצניקים, פייטרים, מפקדים. נותנים לעבור עבודה, לנהל עסקים באמריקה שיהיו אחראים על הגויים. עכשיו אני רואה אחד שם, שלום כבוד הרב, מה אתה עושה פה? אני בדרך לדרשה. מה הנושא? חיים אחר המוות. עכשיו אני רואה איזה אחד עומד לידו קיבוצניק אחד, קוראים לו עמוס אפרוני, מקיבוץ בית השיטה. מסתכל עליי ככה בכזה חצי גיחוך. אומר לי, תגיד, אתה מאמין בשטויות האלה? אז אני אמרתי לו, לא. אז איך אתה דורש על משהו שאתה בעצמך לא מאמין? אמרתי לו, זו בדיוק הנקודה, אני לא מאמין, אני יודע בוודאות שיש חיים אחר המוות. יש הבדל גדול בין מאמין ליודע. אני, אין לי שום צל של ספק, זה כבר אצלי ברור, כמו שעכשיו אני ואתה עומדים ומדברים פה. למה, מישהו חזר משם? שימו לב, כל הוויכוחים זה אותם מילים. אתה כבר יודע מה הוא יגיד. אתה כבר יודע מה הוא יגיד, זה אין בכלל, אין פה מה לטעות. מה, מישהו חזר משם? כן, חזרו משם מיליונים.
איפה, איך לא שמעתי? כי לא באת לדרשה. טוב, אני הלילה עובד פה, משמרת לילה. איפה אפשר ללמוד על זה? קלטתי שהוא בן אדם פיקח, ויש בו נקודת אמת. מיד שלפתי ספר, מסילת ישרים, היה לי באוטו. את הספר שלי נתתי לו. אמרתי לו, שמע, יש פה ספר חזק על תכלית החיים, דברים עמוקים. קרא אותו, הכל יתברר לך. ראיתי שזה אינטליגנט. אמרתי, איזה אינטליגנט יקרא רמב״ם או רמח"ל ולא ידלק? אין, אין כזה דבר. אמרתי לו כך, מתנה, אתה תראה. באמת נתתי לו את זה עם הכרטיס שלי. אחרי שלושה ימים הוא מטלפן לי, בואי נה, תשמע, אני המום. אני המום. ממה אתה המום, אדון אפרוני? מגודל הבורות שהייתה לי עד עכשיו. אני בכלל לא ידעתי מה זה יהדות, אני הסתכלתי על זה בבוז. תשמע, יש מצב שאתה תבוא לתת דרשה לי ולחבר'ה שלי, הקיבוצניקים? אמרתי, איפה אתם? אומר, במנהטן. אומר, אני אומר, כולכם גרים באותו בית? אומר, לא, באותו בניין. כל הבניין זה של אחד מבעלי הקרוש, הפך אותו לבניין דירות וכל ה... מפקדים, כל המנהלים גרים שם. אתה יכול לבוא ולדבר? אמרתי, איזה יופי, כל הקיבוצניקים במכה אחת. אמרתי לו, בטח אני בא, בוא נקבע תאריך, קבענו תאריך, נסעתי לשם. הכניסו אותי לחדר בצבע סגול. ראיתם פעם חדר עם קירות בצבע סגול? לא גדול, היה שם בערך בין 30 ל-40 בחורים ובחורות, כולם חילונים גמורים, אתאיסטים, קיבוצניקים, וחלקם גם שונאי דת. ובחדר הזה לא היה אפשר לראות את האנשים. מי יודע למה? אם אני עכשיו יושב מול 30-40 איש מולי בחדר, איך, יש מציאות שאני יושב מולם ואני לא יכול לראות אותם? עשן. איזה עשן? לא של סיגריות. המבין יבין. בקיצור, אני כבר מתחיל להתמסטל שם. אמרתי כמה שאני שונא עשן, לא אכפת לי מה יהיה פה, אני לא יוצא מפה עד שלא מבררים את העניין. וגם ציפורים עפים בחדר, היה להם איזה כלוב, הציפורים עפים ככה בתוך החדר. שעות של ויכוחים. וכל מה שרק מעניין אותם זה להציל את עמוס. עמוס, אל תעשה לנו את זה. איזה ממררים בבכי, לא תאמינו. פתאום הוא קם. שימו לב, רבותיי, אני דיברתי איתו שבע דקות, זה כל הסיפור. שבע דקות, ונתתי לו ספר. אם היה דיסקים, עוד יותר טוב. היה יושב, רואה שעות על גבי שעות. פתאום הוא קם, אומר, רבותיי, אני עד היום חשבתי שיש לי את החברים הכי טובים בעולם. היום התברר לי כמה חייתי בשקר. במשך 3-4 שעות פה הרב אומר לכם דברים שלי, לי אין תשובה אחת למה שהוא אומר פה. לא מצאתי מילה אחת שהיא לא אמת פה. אני עמום מגודל הבורות שלנו, איך לא למדנו את הדברים האלה, איך הסתירו את זה מאיתנו, אתם לא מעניין אתכם בכלל. אתם בכלל לא אכפת לכם מה הוא אומר. אתם באתם פה רק בשביל סיבה אחת. להשפיל, לנגח, אולי תנסו להקשיב. אני לא מוצא בכם שום עניין. ישר עזב את הכל, נכנס פה לישיבת נתיבות עולם. כעבור כמה חודשים באתי לשם לבקר אותו. כבר היה לו זקן עד הכרס. ועכשיו אני נכנסתי לישיבה שם, פתאום הוא צועק לי, הרב, כולם שם הסתכלו, אני נראה התלמיד שלו. זה לא בדיוק נראה מי פה הרב, מי התלמיד. כולם מסתכלים, בלי בושה, זה הרב שלך. אומר, כן, קטע מדהים. טוב, אומר לי, אני מביא אותך עכשיו לקיבוץ בית השיטה, אני רוצה שתיתן שם דרשה. מתקשרים אליי מהקיבוץ, אם אתה חושב לבוא לפה הלילה, על גופתנו המתה. אנחנו נשכב בשין ג' אמרתי, אני את שלי עושה ואתם את שלכם תעשו. חודש אחרי פתחו בית כנסת בקיבוץ בית השיטה,
לראשונה בהיסטוריה של הקיבוץ הזה, ששם הכל שם היה על בסיס של כפירה. פתאום נהיה, ואבא שלו ברוך השם, גם עלה על הרכבת. זה מה שאני אומר, אתה לא יכול לדעת שיחה של כמה דקות לאן היא תתגלגל. הבעיה שלנו שאנחנו מוותרים מראש. מוותרים מראש. מעניין, מי שסוכן מחירות, הוא הרי יודע שעל כל 100 קליינטים שהוא ייכנס להם לחנות וינסה למכור להם איזה שירות או מוצר, 90 לא יתעניינו, או שיעיפו אותו, או שיבזו אותו, או שבסוף יגידו לו כן, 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 ויבזבזו לו את הזמן. אז למה יש לו כוחות הנפש לעשות את זה? על העשרה שיקנו. זה מה שמחיה אותו. כל העסקים זה ככה, מה? רוב הלקוחות שנכנסים קונים לו. ואני אומר מבחינת דרשן, מנקודת הראות של דרשן, אני אומר כזה דבר, רבותיי. מה עדיף? תגידו לי אתם, אולי אני טועה, אולי תאירו את עיניי. מה עדיף? חנות שנכנסים בה 200 איש ביום, אבל רק 5 מהם קונים, או חנות שנכנסים 50 איש ו-30 מתוכם קונים. איזה חנות אתה מעדיף? חנות ששוקקת בלקוחות, אין מקום להיכנס מהבוקר עד הלילה, 200 איש נכנסים, מסתכלים, בודקים, בסוף 5 קנו. או חנות של 50 קונים ביום נכנסים לקוחות, ובסוף 30-20 קנו. איזה משני החניות היית מעדיף? כולכם בטוחים? או שעדיף חנות של 200 ורק 5 קנו? מי שאומר 200, אני מאוד סקרן להבין את ההיגיון שלו. בוא נשמע, מה ההיגיון? איך אומרים בסינית, אומרים בובו מייסס. לא יקנו היום, יקנו מחר, זה דמיונות. אולי כן, אולי לא. כרגע עכשיו, כל יום אתה רוצה שיכנסו 50 ויקנו 30, או שיכנסו 200 ויקנו 5. מה אתה רוצה? 30, נכון? אוקיי. זה בדיוק הנקודה ביהדות. מהי החוכמה? להגיע לעשרות או מאות אלפים או מיליונים, ובסוף בקושי אחוז מהם משתנה, או עדיף להגיע לרבע ממה שהגענו, אבל חצי מהם השתנו. 50% השתנו, התעוררו, הזדעזעו. התשובה היא, אנחנו רוצים תוצאות. כל הרעש והצלצולים, זה לא מביא אותי לשום מקום. מה שמביא אותו, אותי להצלחה, זה שורה תחתונה. הרבה יתנגדו, הרבה ינבחו, הרבה יפריעו, הרבה יקראו את הפליירים ברחוב, הרבה התלוננו, לא מתאים, מפחיד, זה לא השיטה. כל מה שאתם רק רוצים, שורה תחתונה, בערך חצי השתנו, תנצל נשמתם, זה מה שצריך לעניין אותנו. לא מעניין אותנו שום דבר אחר. מעניין אותנו כמה בסופו של יום חזרו הביתה לקדוש ברוך הוא, התחילו לשמור, תעשה כבר את החשבון של הילדים שלהם, נכדים שלהם, זה כבר נהיה עם שלם בבוא הימים. בבוא הימים. עכשיו, יש כאן איזה יהודי אחד פה היום, שעכשיו קלטתי אותו, אחרי הרבה שנים שלא התראינו. אני לא אגיד לכם מי זה, אם הוא ירצה יגיד לכם הוא בעצמו. אבל אני אספר לכם מעשה שהיה איתו. ותראו את ההשגחה של הקדוש ברוך הוא, אתם יודעים, לפעמים סיפור אחד, זה יותר טוב מ10 ספרי מוסר. הבחור הזה הוא אדם מאוד ישר, פדנט זה נקרא, זמן זה זמן, לימוד זה לימוד, ביזנס זה ביזנס, זה מהאנשים ההגונים שיש. היה אצלנו בישיבה בארצות הברית במונסי, והגיע מועד הפק תוקף של הוויזה שהוא קיבל. אתם יודעים, נותנים 6 חודשים ויזה לישראלי שנכנס לארצות הברית, בתום השישה חודשים הוא צריך לצאת מהמדינה, אם לא הוא נשרף לתמיד, זהו. לא יכול יותר להיכנס לאמריקה. יום אחד אני מקבל מאותו בחור טלפון בשעת לילה, אומר לי, אני שמעתי שאתה הלילה נותן דרשה בברוקלין ואני נמצא פה.
אתה תוכל להחזיר אותי חזרה הלילה לישיבה? אמרתי לו, בטח, אני בעשרות 12 בלילה אסיים שם, אני אקח אותך חזרה למונסי. זה יותר משעתיים נסיעה. בדרך חזרה הוא אומר לי, אני בקרוב עוזב את הישיבה, אני חוזר לארץ. אמרתי לו, חס וחלילה, למה? אז הוא אומר לי, אין לי ברירה, אני נגמרת לי הוויזה עוד מעט. מה אני אעשה? אני לא רוצה להיות פה לא חוקי. עכשיו, אני יודע, הבחור הזה כבר כמה חודשים התחזק מאוד, בא לישיבה, התעלה. לך תדע מה יהיה איתו עכשיו, יחזור לארץ, יחזור לסביבה חילונית, איפה שהוא היה גר. מי יודע, אחרי שבוע, שבועיים, אם יישאר ממנו בכלל שומר מצוות. אתם יודעים, בתחילת הדרך זה קריטי. אם אתה לא שותל טוב את השורשים ואת העץ, הוא מתמוטט אחר כך. עכשיו, אני יודע, אני חייב להשאיר אותו פה בכל מחיר. מצד שני, יש לו טענה קשה. אם הוא יישרף פה, הוא יום אחד ירצה לחזור לפה, זה גם כן בעיה. אז אני חושב, מה? פתאום הזכרתי שבאחד הדרשות שנתתי, איזו ישראלית אחת גילתה לי איזה טריק. היא אומרת לי, תשמע, אני מצאתי דרך לנסוע לארץ ולחזור למרות שאני לא חוקית. אני אומר לה, איך? היא אומרת, אני קונה כרטיס לקנדה עם עצירה בניו יורק. אני נוחתת בקנדי, והכרטיס שלי משדה תרופה אחר בניו יורק, מלגוארדיה. אני בא, אומרים לי, למה באת? אני אומרת, לא באתי לאמריקה, אני נוסעת לקנדה. ואיפה הכרטיס טיסה לקנדה? הנה. אבל זה לא פה, זה מלגוארדיה. כן, אני צריכה לנסוע לשם, מה אני אעשה? אז רואים כרטיס, אז אומרים, טוב, תלכי, תלכי, הנה, תן לה ויזה. כנסי, תמחי לשדה תרופה מקנדה, והיא זורקת את הכרטיס של קנדה ונכנסה. חזרה לאמריקה, היא גרה שם. עכשיו אני אומר לו, אל תדאג, אפשר יהיה להיכנס לאמריקה. לא סוף העולם, הנה. אז הוא חושב, חושב, חושב. עכשיו רבותיי, אני כבר לא ראיתי את האישה הזאת שנים, את הבחורה הזאת. זה משהו שסיפרו לי לפני כמה שנים. שעה אחת בלילה. אנחנו נוסעים בלילה בג'ונגלים של ניו יורק לכיוון מונסי. פתאום הטלפון שלי מצלצל, שיחה לא מזוהה. אני מרים את הטלפון, מי בקו? הבחורה הזאת. הבחורה הזאת בקו. אני אומר לה, את לא תאמיני, אני בדיוק מספר למישהו על הטריק שלך וזה, ובדיוק אני מטלפנת. והוא מסתכל עליי משתאה. הוא אומר, איך זה ייתכן כזה דבר? בקיצור, הבן אדם השתכנע להישאר, נשאר בישיבה. עברו, עכשיו כיוון שהוא נשאר בישיבה, ההורים שלו תכננו שהוא חוזר הביתה, החליטו לבוא לבקר אותו שם. אז הם באו לשם, באו אליי, יושבים אצלי עכשיו בבית, ובדיוק שבועיים לפני שואלים אותי, תגיד, יש איזו בחורה דתייה צדיקה שהיא מגיעה עכשיו לכמה זמן לפה, והיא צריכה מקום לישון. אכפת לך שהיא תגור אצלכם לכמה זמן, היא תעזור קצת לאשתך וזה. אין בעיה שתבוא. אז היא באה אלינו ממדינה אחרת, היא לא הייתה בכלל בניו יורק. אז היא עכשיו שואה אצלי בבית, ומגיעים ההורים של אותו בחור אליי הביתה, ואני מסתכל על אבא שלו, כבר אני קורא את המחשבות שלו, לאן הוא הולך. אמרתי לו, זה רעיון טוב. וככה הזדווגו הזוג הזה, וזכו להתחתן, ולהקים בית נאמן, והבחור הזה נהפך לבן תורה רציני, עם השנים, ועבר לגור כאן לא רחוק. ואני תמיד חשבתי לעצמי, הוא לומד פה, אז אתה יודע מה הסיפור. ואני לא הייתי, אם היה פה מילה לא אמת, לא הייתי מעז להגיד את זה בפניו, אתם יודעים, יש גבול לכל דבר. אני אומר לכם בדיוק איך שזה היה. תראו את ההשגחה, עכשיו תראו איך העולם הזה עובד. מה היה קורה אם הבחור היה אומר לי, תשמע, עם כל הכבוד, באמת היה פה דבר מדהים שהבחורה הזאת התקשרה, אבל אני לא רואה בזה סימן משמיים. אני נחוש בדעתי לחזור. מי יודע איפה הוא היה היום? אולי היה בדיזינגוף עם הגיל באוזן עכשיו, איזה ברמן בחוף הים. מי יודע? מה, אנחנו יודעים מה היה נגמר החיים של הבן אדם? תראו מה זה, יש אדם קונה עולמו ברגע אחד. יש אדם קונה עולמו ברגע אחד. זה מדהים, עד לאן זה הולך. וככה יש לי עשרות של סיפורים כאלה עם ניסים שהקדוש ברוך הוא עשה,
ואם לא היה את זה, מי יודע איפה זה היה נגמר? מי יודע איפה זה היה נגמר? טוב, נתקדם הלאה. אנחנו מתקרבים לפרשת אמור, ושם יש פסוק מאוד מעניין. מהו? ונקדשתי בתוך בני ישראל. מה פירוש על המשפט הזה, ונקדשתי בתוך בני ישראל? לכאורה היה צריך להיות כתוב, ונקדשתי על ידי בני ישראל. מצוות קידוש השם, שהיא המצווה הגדולה ביותר, נכון? מה המצווה הגדולה ביותר? מה העבירה הגדולה ביותר? שני המצוות הגדולות ביותר הם קידוש השם ולימוד תורה. שני העבירות החמורות ביותר זה חילול השם וביטול תורה. לימוד תורה כנגד כולם, ביטול תורה כנגד כולם. חילול השם הגרוע ביותר, קידוש השם הגדול ביותר. כמובן יש גם שבת, עבודה זרה, נידה, יש עוד הרבה עבירות חמורות, אבל באופן כללי הבנתם את הנקודה. מה התכלית של החיים של היהודי? לקדש שם שמיים ברבים. זה התכלית. אם מישהו שואל אותך, מה אתה עושה פה בעולם? למה צריך אדם לשים את מגמתו? תפקידי להאהיב את שמו של הקדוש ברוך הוא בעיני כל מי שמסביבי. בעיני המסורתיים, בעיני החילונים, בעיני הגויים. שעל ידי שיראו אותי, כמו שהרמב״ם אומר, ואהבת את השם אלוקיך, שיהיה שם שמיים מתאהב על ידך, שאנשים יראו איך אתה מתנהג, והתאהבו בדת. אם יש כזו דת, אני רוצה להיות חלק ממנה. לעומת זאת, אם אתה עושה חילול של השם, אנשים מיד מוצאים בזה תירוץ לברוח מהדת. זה מרגיע להם את המצפון. וזה מה שאני התחלתי לומר קודם, שהדרשן מגיע לדרשה עם כוונה טובה ללמד תורה לשם שמיים, הוא באמת מלמד, אבל אף אחד לא יצא מזועזע מהדרשה, דרשת מוסר, בלי שאף אחד יזדעזע, כולם הולכים מחויכים הביתה, מה הם אומרים? מצבי טוב, אם הדרשן לא ירד עליי ולא אמר כלום, כמו שאותו אחד ישב ליד הרב בשבתון, סימן שבסדר, שלום עלייך נפשי. שומעים? אז לכן אני אומר, ברגע עכשיו שבן אדם מתנהג בצורה חיובית, ואנשים רואים את זה, מתאהבים בדת. ואם עושה הפוך, אנשים סולדים מן הדת. אז תשאלו, מה אכפת לך עכשיו, שראית היהודי שכביכול הוא דתי, שעושה דברים שאסור לעשות, איך מצאת בזה תירוץ להיות גם אתה ככה? למה לא תגיד, הוא ככה? אני אהיה דתי אמיתי, לא יהיה מזויף כמור. למה לא תגיד ככה? למה כולם מגיעים לאותה מסקנה מוטעת? שרואים אחד עם כיפה, כובע, זקן, עשה משהו לא בסדר, חשפו אותו, מיד הוא אומר, ראית את הדתיים האלה? לא רוצה שום דבר איתם, עזוב אותי. למה? למה לא אומר, ראית את הדתי המזויף הזה? אני אדאג לא להיות כמוהו. אני אהיה באמת עבד השם. זה לא קורה. תמיד מוצאים בזה תירוץ להיות גם כן לא בסדר. זה כמו אחד שבא לאבא שלו, אומר, אבא, הבן הבכור במשפחה, ידרדר לסמים, עושה לך צער, ממרר לך את החיים. אם הוא ככה, אני גם צריך להיות ככה. מה יגיד לו אבא, שוטה שכמוך, עד שיש לי נקודת תקווה ואור, שזה אתה, אתה גם רוצה להיות כמוהו? נכון או לא? אז תסבירו לי, הטענה שבאים אותם אלה ואומרים, אתה יודע למה אני לא חוזר בתשובה? בגלל שאתם הדתיים הם ככה וככה וככה. יש בטענה הזאת אמת או כולה שקר? מה אתם אומרים? יש שלוש אפשרויות. אפשרות אחת, הכל תירוצים ושקרים, כדי להשקיט את המצפון. אפשרות שנייה הם 100% צודקים. אפשרות שלישית, חצי חצי. חצי צודקים, חצי משקרים.
איזה מהשלוש נכונה? אה? אומר כולה שקר. מה אתה אומר? כולה אמת? כולה שקר. מה אתם? יש מישהו שאומר כולה אמת? יש מישהו אומר חצי חצי? היא אומרת חצי חצי. רק את צודקת. גם אני. גם אני אומר חצי חצי. עכשיו השאלה היא כזאת. זה שיש בטענה שלו שקר זה פשוט. כי בזה שהוא גנב, אני צריך להיות גנב. זה שהוא ירצח, אני אלך ירצח. זה ודאי שלא, כן? אבל מה הטענה שהיא אמת פה? בכל זאת יש אמת בטענה הזאת. אני אגיד לכם. אתם הדתיים, הדרשנים, הרבנים, המטיפים למיניהם, המוכיחים בשער, כל הזמן אומרים, אתם יודעים למה אתם ככה חילונים ועושים את כל העבירות? כי אתם לא לומדים תורה, כי לא לימדו אתכם תורה. אם הייתם מתחנכים על דרך התורה בישיבות, לא הייתם ככה מתנהגים. התורה מעדנת, היא ממיסה את היצר הרע, היא מתקנת את המידות, היא הופכת אותך לאדם ישר, לאדם עם התמדה, עם מוטיבציה. אז לפי הנאומים שלכם, תסביר בבקשה איך יש כך וכך אלפי אנשים שגונבים ונואפים ומשקרים וככה ויורקים על אנשים ברחוב. תסביר בבקשה איך. סימן שכל מה שאתם אומרים שקר, התורה לא מועילה ולא משפרת, ואם אתה בהמה אז אתה בהמה בין אתה דתי לבין אתה חילוני, ואם אתה בן אדם הגון אז אתה בן אדם הגון בלי קשר לתורה. נמצא שהתורה מתפלשת בבוץ ומתבזה והרחק את האנשים מחיי הנצח. לכן זה חילול השם, זה דבר הכי נורא שיש. כי ההשלכות של החילול השם הן הרות אסון. זה, אתה לא רואה את זה אפילו. פעם איזה אחד, ראש ישיבה, הוא קרא לתלמיד אחד שהיה מצטיין בישיבה. אומר לו, תשמע, אתה כל בוקר מגיע לתפילה רבע שעה באיחור. שבע מתחיל, אתה מגיע שבע ורבע, שמתי על זה עין, לא מקובל עליי. אתה צריך להיות בשבע. שבע מתחילים, ברכות השחר, קורבנות, שבע תגיע, אל תגיע להודו ולקדיש. הוא מגיע לקדיש, הוא אומר קדיש, הבחור הזה. אומר לו, כבוד הרב, פה מתפללים לאט, זה ישיבה לבעלי תשובה. אני כבר ותיק פה, אני מדביק אותם. מה, אני לא מדלג על אף מילה בתפילה. אני מתחיל שבע ורבע, אני גם מסיים איתם בדיוק, מגיע לתפילת 18. אז לכאורה אין טענה נגדו, אני לא מדלג בתפילה. פשוט מתפלל יותר מהר, כי קל לי לכוון, אני מכיר את המילים. פה יש אנשים, שלושה חודשים, שישה חודשים, עוד עובדים על העברית שלהם. עוד עובדים על לקרוא עברית. אז מי צודק, הרב או התלמיד? הרי לכאורה הוא ישן עוד רבע שעה, אז יהיה לו קצת יותר יישוב הדעת בלימוד, לא? פחות עייף הוא יהיה. מה אתם אומרים? מי צודק, הרב או התלמיד? האם שווה לתת לתלמיד להעלים מנו עין? סוף כל סוף הוא ותיק ובאמת הוא לא מדלג בתפילה, אז למה למרר לו את החיים בכוח? או, אמר לו הרב, עליך אני לא דואג בכלל. גם אם לא הייתי רואה אותך פה במניין, הייתי יודע שאתה במניין אחר ומתפלל כמו שצריך. זה לא הנקודה. הנקודה שכל החדשים פה רואים שאדם שחמש שנים פה בישיבה מגיע אחרון לתפילה, אתה גורם פה לרפיון. אתה מקלקל כאן את כולם. הם גם כן יגיעו בשבע ורבע, אבל הם לא כמוך, הם לא יספיקו, הם ידלגו חצי תפילה. במעשים שלך, אתה גורם לחורבן אפילו בלי להיות ער לזה. שזה שישן איתך בחדר שלושה חודשים בישיבה, מתעורר בבוקר ורואה אותך חמש שנים פה עוד נוחר. מה הוא חושב? מה, אחרי חמש שנים גם אני אהיה ככה עצלן? הרי הלכה ראשונה בשולחן ארוך זה יתגבר כארי לעבודת הבורא, לא? אז איך זה חמש שנים פה והוא עוד עדיין לא מתגבר אפילו כמו שואל? לא רק לא כארי, אפילו לא כמו עכבר. מובן רבותיי, זאת אומרת במעשים של האדם יש הרבה השפעה מסביבו לטוב או לרע. זה אחד הדברים שרוב הדתיים לא שמים אליהם לב.
לא שמים אליהם לב. ברבנו יונה כתוב שתלמיד חכם שיצא לרחוב עם רבב על בגדו, יש לו איזה קטם שמן, חייב מיטה. חייב מיטה. כמו מחלל שבת, כמו עובד אלילים, כמו רוצח. במחילה מכבודו. זה חזל, זה לא רבנו יונה. אבל אני שואל, מה אתה שם אחד שיצא עם איזה קטם של מטבוחה על החולצה שנזל עליו לבין אחד שהולך הורג אנשים? זה הרי לא שפוי למר כזה דבר. איפה האמת של התורה? איפה הצדק? אני אלה האמת והצדק. משלם לרשע כמעשיו, משלם לצדיק כמפעליו. יש אלפי פסוקים בדברים האלה. מה? אתה אומר לי שאחד שהולך ורוצח, או אחד שהלך עם אשת איש, או אחד שמשתחווה לאלילים ועובד כל מיני טקסים של סינים ועודים, משתחווה לפרה, ואחד רב גדול, ראש ישיבה, יצא לרחוב עם איזה קטם קטן של חומוס, זה וזה אותו דבר, שניהם צריכים למות? הגיוני בעיניכם? מה אתם אומרים? הגיוני או לא? מה אתם אומרים? לא, זה רבנו יונה, מחיי מתים כמעט, מה? רבנו יונה, זה בלעדיו לא היינו יודעים כלום מהמוסר, מה... תקראו שערי תשובה, רבנו יונה. אז חילול השם, אמר החכם, חילול השם. זה מזכיר לי שהשבת, היה לנו שבתון באפולה. אני לקחתי איתי רק חולצה, נסענו יום שישי, חזרנו מוציא שבת, לקחתי איתי חולצה כבר, אני מוכן לשבת. נסענו לשם, איך שאומרים, המזלגות פלסטיק בארץ לא כל כך יציבים, נדנדים, לא יודע מה, גם הצלחות. פאק, ישר פה, קטם, אדום. עכשיו שבת, אתה לא יכול לרוץ לחבס. מה אני אעשה? אחרי מיד הוצאתי מה שאפשר, זהו, יש קטם, אין מה לעשות. עכשיו, בסעודה שלישית, אומר לי הבן דודה שלי שם, מה, אתה מתכנן ככה לבוא לבית הכנסת? לא נעים, חילול השם, רבנו יונה. אמרתי לו, ברוך השם, אני לא תלמיד חכם, אז לפחות ממוות אני אולי אנצל, אבל באמת לא נעים. בוא אני אספר לך משהו, אמרתי לו. קרא את זה לאחד בזמן החזון איש. אומר לו לחזון איש, יש לי עכשיו קטם על החולצה בשבת ואין לי חולצה להחלפה. לפי מה שכתוב, אסור לצאת לרחוב, אז עדיף אולי לא ללכת לבית הכנסת, תפלל בבית. מי רוצה ללכת לבית הכנסת ולמות למחרת? כתוב, ואלה המצוות אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. לא שימות בהם, כן? אמר לו החזון איש, אין קידוש השם יותר גדול מלבוא בשבת לבית הכנסת עם קטם על החולצה. מי הבין את דבריו? אה? מה אתה אומר? אז עכשיו שבא החכם ורואים על החולצה שלו קטם, מה כולם מבינים? בן אדם אחר רץ עם הגבת מיד מנקה, לפני שזה יספג, החולצה הייתה נשארת כמו חדש, או עניבה. וזה עמד בניסיון. ועד רבה, הולך להתבייש עכשיו בשעתיים הקרובות לעיני 300 איש, שיהיה לו בושות, כדי לא לעבור על איסור אחד של הקדוש ברוך הוא. זה החזון איש אמר. אבל אני אומר, זה היה בזמן החזון איש, שכולם היו אנשי ספר. אבל אם אתה בא לבית כנסת ששלושת רבעי שם בעלי תשובה של יומיים, הם לא מבינים עכשיו שאסור חבס בשבת. הם עוד לא הגיעו לזה בשיעור. אז מה הם יגידו? תראה את הדתיים האלה. וזה עוד רב. הוא ככה בא לבית הכנסת, ייגרם מזה נזק עצום, לא קידוש השם. בזמן החזון איש, פשיטה, קידוש השם, כולם בני תורה שם. מבינים כולם למה הוא לא ניקה. תבוא היום לבית כנסת שכמעט כולם עמי ארצות שם, כמעט כל בית כנסת, הרוב המכריע שם הם עמי ארצות, לא יודעים הלכות מינימליות, לא לומדים. אנשי עבודה, מסכנים, דנו אותם לכף זכות, אבל לא זכו ללמוד את כל ההלכות. הרבה מהם לא ידעו, אז אתה תגרום חילול השם.
עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. מה אכפת לי מהם? אני עברתי עכשיו על ההלכה? לא. זו בעיה שלהם שהם המארצות. צודק או לא? ממתי משנים את התורה ואת האמת לפי איזה לוזר מסוים שהוא לא הגיע לדרגה המינימלית שהתורה מחייבת? בגללו עכשיו נשנה את התורה, מה? אני אספר לכם מעשה שהיה בזמן הרב אלישיב. בא איזה בעל תשובה חדש, כמה חודשים, לשאול דעת תורה מהרב אלישיב. אומר לו, כבוד הרב, אני נהג מסעית. כבר הרבה זמן אני מובטל, קשה למצוא עבודות. אומר לו, הנהג מסעית, הרב אלישיב, סוף סוף מצאתי עבודה. שניים אפילו, אני רק מתלבט איזה לקחת. אחד, להיות נהג של עיתון ידיעות. לנסוע במשך השבוע, יש על זה את הסמל של ידיעות, חלק עיתונים. אני יושב במסעית, זה הסבל, מוריד אותם. זה שמאחורה. אני רק נוהג. שתיים, מסעית שמוכרת בשר חזיר. יש על זה תמונה של איזה חזיר עצבני ככה, וכל מיני אותיות ברוסית. ואני נוסע עם ולדימיר, וולדימיר זורק את החזיר בחנויות של החבר'ה ממוסקבה. איזה מהם לקחת, הוא שואל. עכשיו בואו נרגע נלבן את השאלה. ודאי ששניהם לא טוב, אבל הרב אלישיב רואה בעל תשובה, הוא פוחד, הוא כבר לא עובד כמה חודשים, יש לו אישה וילדים, הוא עלול להישבר להיות חילוני עוד פעם. בהתחלה זה קריטי. אז הרב אלישיב עושה את החשבונות ההלכתיים. עכשיו אני שואל אתכם, איזה עבירה יותר חמורה? לחלק עיתונים שמשמידים את הנשמה טוטלית? ניוף, זנות, לשון הרע, הוצאת שם רע, רציחות, כפירה בהשם, הסנאת הדת, ביזיון תלמידי חכמים, השחתת הנוער, פרסומות משוקצות, מה לא? יש שם אולי 1,000 איסורי דאורייתא בכל עיתון שיוצא כל יום, אם תעבור על כולו. או לאכול חזיר, שזה איסור אחד דאורייתא. איזה מהם יותר חמור? זה נבלה וזה טרפן, אתה צודק. אבל איזה מהם יותר חמור? אם היינו עכשיו באונס, הגוי היה שם לנו אקדח בראש, הוא אומר לנו, אחד מהשניים תבחר. לעבור עכשיו על כל העיתון, או לאכול עכשיו סטייק חזיר. איזה מהם עדיף? פה יש 1,000 איסורי דאורייתא, פה אחד. אז אם אני יכול אחד נגד 1,000, אני אקח את האחד, יש לי ברירה. אני לא רוצה 1,000, נכון? לא תטור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם, הרהורי עבירה, כל מיני דברים, כפירה. אמר לו הרב אלישיב, תסיע את העיתונים ולא את החזיר. שאל הבחור, אבל כבוד הרב, אמרו לי שעיתונים זה עבירה הרבה יותר חמורה מאשר לאכול חזיר. עבירה חמורה מאוד. אמר לו הרב אלישיב, נכון, אבל מה נעשה שבמדינת היהודים אף אחד לא יודע הלכות ולא יודע כלום, ובעיני החילונים חזיר זה עבירה הרבה יותר חמורה מלקרוא עיתון ידיעות, שרוב החילונים פה לא משערים בכלל בדעתם שזה עבירה לקנות את העיתון הזה. הם לא מבינים בכלל על מה אתה מדבר, כבוד הרב, מה יש בזה? חדשות, מה? ספורט. הם לא מבינים שיש כאן איסורים חמורים דאורייתא פה. אבל חזיר, כל החילונים מבינים שזה נגד השם וזה נגד הדת. ויראו אותך עם זקן וכיפה, מסיע חזיר, יגידו כל הדתיים זויפים, בשביל כסף מוכרים את הקדוש ברוך הוא. אבל אם יראו אותך מסיע עיתונים, אף אחד לא יגיד את זה. שמעתם מה זה גדולה של חכם? יוצא מזה, שחילול השם זה בעיני המתבונן, לא בעיני העובר. הבנתם או לא? לא מה אני חושב, איזה עבירה עכשיו יותר חמורה מה שאני אעשה. זה נשאר אצלי בראש. זה בעיני המתבונן. בעיני המתבונן. לכן יש הרבה דברים לפעמים שאתה חייב לעשות אותם, אבל אתה רואה, ההורים שלך הם לא יודעים, הם זוג מבוגרים.
בקושי שומרים, לא לומדים. אתה צריך לחשוב 100 פעמים לפני מה שאתה אומר לאדם. אפילו שזה הלכה וככה צריכים לעשות, אבל יצא מזה נזק עצום. יצא מזה נזק עצום. למשל, לפעמים יש מציאות כזאת שבחור התחיל לחזור בתשובה, וההורים הם ברגשות מעורבים. מצד אחד, הם אוהבים את הדת, הם אומנם לא דתיים, אבל הם מכבדים את הדת, ואולי גם ההורים שלהם היו דתיים. מצד שני, הם פוחדים מאוד מאוד שעכשיו הילד יתחרד ויעזוב את האוניברסיטה או את העבודה, וכל החלומות שלהם שהילד יהיה דוקטור, הכל ירד לטמיון. שומעים? אז הם בלחץ אטומי. עכשיו הבן, שהוא נמצא כבר בישיבה בירושלים, החליט אחרי 3 חודשים לשים כובע שחור ולהאריך זקן. ועכשיו הוא צריך ללכת כל שבוע, שבועיים, לתארח אצל ההורים. עכשיו שהוא הולך להורים שלו, זה טוב שיבוא עם הכובע השחור או לא? כנס ככה לבית, הם יקבלו הלם. עד עכשיו הם נתנו לו חופש הדת. נותנים לו קצת כסף, זה, עוזרים לו. תהיה דתי. רגע שהוא כבר בא להם עם הכובע הזה, וואו, חשך עליהם עולמם. מתחילים להתנגד, אתה לא חוזר לישיבה, מתקשרים לרב, מגדפים, עצבים, אני ככה ואני ככה ואני... למה? הוא לא כלי קיבול לאבא שלו. הוא לא מבין עכשיו. עכשיו, השאלה היא כזאת, אם הבחור הזה יוותר על זה, זה שלום בית עם ההורים. או כיבוד הורים, או כדי לא להסניט את הדת עליהם. יצא שכרו בהפסדו, או יצא הפסדו בשכרו? מה יצא? יש חיוב מהתורה ללכת עם הכובע? לא. זה לא חיוב. זה עידור, זה נחמד, זה דרך המחנה החרדי, הכל טוב יפה. תשים בישיבה, בתפילות. אבל למה שאתה בא אליהם, אתה מעורר את ההתנגדות שלהם, שבסוף כל המשפחה תיקרה לגזרים. אותו דבר בתוכחה. יש דברים שאתה יודע שההורים שלך לא יקבלו. הם לא כלי קיבול. אתה לא יכול להגיד לאבא שלך שאם הוא מוציא את הגרגיר לימון מהסלט, זה בדיוק כמו להדליק סיגריה בשבת. הרי הוא יחשוב שאתה משוגע. אתה צריך לתת לו שעתיים הסבר כדי להגיע לזה. לא לבוא ולהגיד לו, עכשיו חיללת שבת סקילה. מה עשיתי? הוצאת את הגרגיר, שמת אותו פה. מה? מה יקרה לאבא הזה? אתם יודעים מה יקרה? מה יקרה לו? יחזור להשם. יגיד, אם זו הדעת, עזוב אותי, מה אני עורק את עצמי סתם? יחזור לסיגריות. אין, מה שאני אעשה לא יהיה טוב. אם הלימון מוות, אז עזוב, בוא נחזור להשם. אין לו את ההבנה, הם לא מבינים מה זה מלאכת מחשבת, מה... כמה חילונים אומרים, פעם היה קשה להדליק אש. היו צריכים שפשף אבנים, שעתיים, עד שיוצא איזה ניצוץ. היום לוחצים על כפתור, יש אש. מה אתה בא עכשיו מקשה עלינו? מה זה חילול שבת? לחיצת כפתור זה חילול שבת? מה אתם אומרים על הטענה הזאת? שפשפים אבנים, כמו האדם הקדמון. דרך אגב, האש הראשונה הייתה על ידי שפשוף אבנים או לא? כן? מתי זה קרה? 24 שעות בערך אחרי שהאדם הראשון נברא. או עבר את החטא יותר נכון. יום שישי הוא נברא, לקראת שבת הוא כבר עשה עבירה חמורה. מה העבירה החמורה של האדם הראשון? אתם יודעים מה היא? מה היא? אני אגיד לך, אני אתן לך משל, תגיד לי אם זה הגיוני או לא. אם אני עכשיו נותן לבן אדם וילה 60 חדרי שינה מתנה, זה שלך, תהנה, לחדר הזה אסור להיכנס. מה גרמתי בזה? שרק לחדר הזה הוא רוצה להיכנס. לא מעניין אותו שאר החדרים. הוא אפילו לא רץ לבדוק מה יש בהם. מהשנייה שאמרתי לו לחדר הזה אסור להיכנס, רק לשם הוא רוצה להיכנס. אז למה הקדוש ברוך הוא עשה לאדם הראשון כזה תרגיל? מהעץ הזה אל תאכל.
הכל שלך, תראה כל העצים. מזה אל תאכל. ישר, מה הוא חושב? וואו, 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 מעניין מה יהיה. פתאום עוד, הקדוש ברוך הוא מוסיף עכשיו, שהולך לו את אשתו, ששלח לה את הנחש, ראית? לא קרה כלום. זה ניסיון לא קל. האם אתם חושבים שכל הסבל שבא לאנושות זה באמת על העבירה הזאת? או שאולי אדם הראשון עשה עוד משהו? התשובה היא, רבותיי, האדם הראשון אמר לקדוש ברוך הוא, שהוא שאל אותו, מן העץ, אכלת מן העץ? מה הוא ענה לו? אכלתי ואוכל עוד. לא, לא, רגע, לפני שנגיע לאישה. קודם כל הוא אמר לו, אכלתי ואוכל עוד. היה סבבה. איזה עץ. טוב למראה, נפלא למאכל. מה אתה אומר לו לאכול? הנה, אכלתי, כן. אוכל עוד מחר. זה עיקר החוצפה פה, ההתחצפות. העזות פנים. אז פנים לגיהנום. והבעיה השנייה, היא נטילת אחריות. ישר, האישה. נתתי לך מתנה, אישה, לא טוב להיות האדם לבדו, עזר כנגדו, כל המשפטים היפים האלה. שנייה זרק את הכל, האישה אשמה. והיא אשימה את הנחש. שומעים? דבר מאוד מעניין, אתם יודעים, הנחש, מי זה היה הנחש הזה? זה היה מלאך? זה היה באמת נחש? מה זה היה? זה היה דמיון? זה היה משל? זה היה חלום? אדם הראשון וחווה, זה הכל היה קרה להם בחלום או שזה באמת קרה במציאות? זה קרה במציאות, נכון? מסכימים שהנחש בא ושכנע את חווה והיא שכנעה את אדם והוא באמת אכל מן העץ? והעץ הזה היה עץ ענבים, עץ הגפן, למרות שיש עוד כמה דעות בזה. זו הדעה הרווחת, ולכן כל המצוות ביהדות זה על הגפן. כי בגפן התקלקל העולם, בגפן נתקן את העולם. והמצוות מתקנות את העולם. אז לכן, הרסתם בגפן, תתקנו בגפן. אז זה קרה במציאות או שזה היה חלום? אני ראיתי כמה מגדולי ישראל שכותבים שזה הכל היה דמיון, משל. איך זה יכול להיות? אז למה סובלים? אז למה אישה יולדת בצער, בצער גידול בנים, בזעת אפיך תאכל לחם? למה השם חתך לנחש את הרגליים? מה כל זה? זה דמיונות הכל? לא זכיתי להבינם. ומפרשים אחרים יוצאים עליהם בשצף קצף. איך הם אומרים כזה דבר? לא יודע. לי פשיטה, כמו שכתוב, ככה היה. אבל השאלה שלי היא כזאת. מי זה היה הנחש הזה? הוא הנחש הקדמוני. הוא היה באמת חיה? חיה? או שזה היה מלאך? הרי חז"ל אומרים שזה היצר הרע, שטן. אז זה מלאך שבא בתחפושת של נחש? גם כן לא מסתדר. למה? כי למה... הקדוש ברוך הוא קילל את הנחש. שם שנאה בינו לבין בני האדם, קצץ לו את הרגליים, כל מה שתוכל יהיה טעם של אפר. אם זה היה מלאך וזה לא הנחש שחי פה בשדה, אז מה מענישים אותו? זה מלאך, זה היה כל ניסיון. אז חייבים שזה באמת היה חיה אמיתית. אז אם זה היה חיה אמיתית, אז רגע, באיזה שפה היא דיברה? מה, היא דיברה לשון הקודש? היא דיברה את שפת החיות, מה האדם הראשון היה שלמה המלך, הוא ידע את שפת החיות. זה היה בטלפתיה. הקדוש ברוך הוא פתח את פי הנחש כמו שפתח את פי האתון. באיזה שפה האתון דיבר עם בלעם? מסתם הארמית, לא? איזה שפה בלעם מבין? היום מדברים ארמית, לא? מסתמה, או לשון הקודש, אחד מהם. איזה שפה הוא דיבר? אז האתון שפתחה את פיה ודיברה איתו למה היא קיטני זה שלוש רגלים וזה, שירתתי אותך וזה, היה ביניהם דו שיח. אז הקדוש ברוך הוא פתח, פתח גם את עיני בלעם שראה פתאום את המלאך עם חרב שלופה בידו. המלאך הזה גם בא ליהושע על ביטול תורה, שהתכוננו למלחמה.
רואה מלאך וחרבו שלופה בידו. מי זה המלאך הזה? אה? מלאך המוות. כתוב בראשית חוכמה שמלאך המוות כולו עיניים. לפני שאדם נפטר, הוא מסתכל, הוא רק רואה עיניים, לא רואה כלום, רק עיניים. ויש לו זרוע כזאת מושטת עם חרב, עם החרב הזאת הוא שולף את הנשמה. ואם הבן אדם הזה רשע, הוא שם לו טיפה בתוך הפה, וגורר לו את הנשמה כמו שגוררים קוצים, ומהטיפה הזאת האדם נהיה ירוק, אחרי כמה זמן שהוא נפטר, הגוף מתחיל לשנות את הצבע, וממנה הוא מסריח. מהטיפה הזאת בא הסירחון לגופה. כי הרי אם עכשיו אני אשכב פה נגיד 10 שעות על הרצפה, תבוא אחרי 10 שעות, במקרה הכי גרוע תריח ריח של זהה, לא תריח ריח של גופה. מה מסריח את הגופה? זה שהנשמה יצאה, מה זה שייך? הגופה למה מסריחה? למה זה מסריח? התשובה מהטיפה הזאת. ואם זה צדיק, אז לא מוציאים לו את הנשמה בייסורים. ולא רק זה, המלאך המוות גם נותן לו בשורה טובה. מה הוא אומר לו? מי למד את זה? הוא מרגיע אותו לפני תחילת הדין, כי הרי הצדיקים הם בלחץ הכי גדול. הרשעים חיים בדמיונות שהם צדיקים. ככל שאדם יותר צדיק ויותר תלמיד חכם, ככה הוא מבין מה חמור מצבו. נכון? מי יודע שמצבו חמור יותר, רופא או עם הארץ שלא מבין ברפואה? לשניהם יש חום, לרופא ולעם הארץ. עם הארץ חושב, התקררתי. הרופא אומר, יש לי דלקת קטלנית, אם אני לא אקח אנטיביוטיקה אני יכול למות עוד יומיים. עוד יקרתו לי איזה איבר חס וחלילה. מיד הוא רץ, הוא מבין, אפילו הוא מחלל על זה שבת. עם הארץ לא יחלל שבת על חום. הולך, לוקח הקמול והולך למיטה. נכון? כי הוא לא מבין שחום זה יכול להיות רגע לפני המוות. אצל ילד אפילו. זאת אומרת, אדם עכשיו שהוא צדיק והוא נפטר, במלאך המוות מרגיע אותו. למה? מה הוא אומר לו? מי למד את זה? הנה, זכיתי לחדש לכם משהו. אומר לו מלאך המוות, שמעתי, אל תירא. שמעתי מאחורי הפרגוד, כאילו בבית דין של מעלה, שמכינים לכבודו מקום חשוב מאוד בעולם האמת. אתה יכול להיות רגוע. עכשיו השאלה שלי היא כזאת, מלאך המוות אוהב את הצדיקים, או שעושה הכל כדי לקבור אותם? עושה הכל כדי לקבור אותם, כל החיים הוא רוצה להפיל אותם, נכון? איך פתאום הוא נהיה כזה נחמד אליהם? מה, הוא מרגיש איסורי מצפון? לפני שאתם הולכים, תנו לי להתנצל, מה? עובד על המידות שלו, מה? מה? אבל הוא גם מקטרג עליו ומסתין עליו, וגורם שהאדם הזה יקבל איסורים ומוות גם לפעמים. נכון, אתה מתקרב, חם. התשובה היא, כל מה שאתם אומרים אמת, אבל תרשו לי להוסיף על דבריכם, הוא אומר לו, אתה יכול להיות רגוע, מחכה לך מקום טוב בגן עדן. למה? עכשיו אין לי חיוב להחתיא אותך יותר. עד עכשיו זה היה התפקיד שלי, אני חייב לעשות את מה שהשם אומר לי. עכשיו שיצאת, אין גוף יותר, אין תאוות, אין את כל הדברים האלה. אתה כבר בעולם האמת. לא רק שאין לי שום עניין להחתיא אותך, אני מת עליך. מה? אני בעצמי אוהב את השם, מה? אבל מה אעשה שמכל החיילים של הקדוש ברוך הוא, אני נבחרתי לעשות את העבודה השחורה? מה נעשה? אני חייב לעשות. יש, אתם מכירים את הגמרא הזאת על פלמו? זוכרים את הגמרא הזאת או לא? יש איזה, כן, יש איזה צדיק אחד היה, תלמיד חכם, קראו לו פלמו, לפני 2000 שנה. פלמו,
איזה שם זה פלמו, זה לא בא מהתורה, כן? בסדר, פלמו. פלמו הזה, כל יום היה אומר, ייכנס חץ בין עיניו של השטן. מהגמרה הזאת מסתבר שלשטן יש רגשות. הוא פגיע. סנסיטיב. השטן היה נפגע מפלמו. למה הוא ככה מקלל אותי, אומר שיכנס לי חץ בין העיניים? יום אחד השטן החליט ללמד אותו לקח. כמובן שכל הסיפורים שהם מופיעים בתלמוד, בגמרא, הם לא כפשוטם. יש בזה המון המון סודות בתוך המילים, בניואנסים. צריך לדעת בדיוק מה באמת הוא מסתתר מאחרי העניין. אבל בוא נבין את זה כרגע כפשוטו קודם כל. בא השטן לפלמו בתחפושת של אני. תחפושת של אני. ודופק לו בדלת, ופותח פלמו ורואה אותו כולו מצורע, עזב, יורד לו דם, מוגלות בפנים, בידיים. בגיל, הוא דוחה כזה. אומר לו, אני רעב, כבוד הרב, תן משהו לאכול. רגע, רגע, תעמוד פה. רק רגע, אני הולך להביא לך אוכל מהמטבח. תעמוד פה, אל תזוז. לא, אני רוצה להיכנס, כולם יושבים שם בשולחן. מתי זה היה? ערב יום כיפור, סעודה מפסקת. ערב יום כיפור. אני גם רוצה להצטרף אליכם בשולחן. עכשיו פלמו אמר, אם אני מכניס אותו, אשתי תעיף אותי מהבית. יש פה שלום בית, כן? לא, לא, תעמוד פה, אני אביא לך עד לכאן. כולם יושבים שם, אוכלים, ואני פה אוכל לבד. אוקיי, אוקיי, בוא למטבח. שב פה, אני אביא לך פה צלחת. מה, כולם שם ואני פה? מה, אפליה? תוך כדי שפלמו מתעסק עם העני הזה, העני הזה נפל בסלון, אוח, הלב, הלב, קיבל את כיף לב ומת. ועכשיו, פלמו בלחץ אטומי, שעה לפני יום כיפור, איך נפל עליי כזה דבר? ועוד השטן, שהוא עכשיו הגופה של המת, של העני, גרם שיהיה קולות בחוץ, פלמו הרג אני, פלמו הרג אני, ככה צועקים בחוץ. הרב רצח איזה אני אחד שבא לאוכל. פחד זה. מה פלמו מהלחץ? מכירים איזה שבן אדם נלחץ, הוא מאבד את העשתונות, עושה שטויות? הוא רץ. הלך להתחבא. איפה? בשירותים. אז לא היה שירותים 200 אלף דולר, לחיצות שלט, זה, שיש מאיטליה, מראות. לא היה את זה. שירותים היה איזה בוטקה מחוץ לעיר, כמו בצבא. יורד למטה, חפירות. איפה הלך פלמו להתחבא? רבע שעה לפני כניסת יום כיפור, מתחבא בשירותים. הוא עמד לבלות את יום, לבלות את יום הכיפורים בשירותים חשוכים בלי חשמל. יום הכיפורים, ברוב הלחץ. פתאום איכשהו מתחבא בשירותים, אני, איך באת לפה? מה, אתה לא מת? אמר לו, תירגע, כבוד הרב, אני לא באמת בן אדם. אני השטן בכבודו ובעצמו. וואה, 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 אז למה עשית לי כזה דבר? הוא אומר, למה אתה מתגרה בי כל יום? ייכנס חץ בין עיניו של השטן. אתה לא מרחם עליי? מה, אני עושה את רצון השם? מה, אני עושה מעצמי? אני מקיים את דברי הקדוש ברוך הוא. אומר לו, אבל אתה מחטיא אותי ואתה הורס אותנו וזה. אז איך אני אתגונן בפניך? אומר לו, תגיד משהו אחר, תגיד ככה ותגיד ככה. זה מעשה אחד. מעשה נוסף עם השטן, היה איזה אחד ש... נשבע שיום אחד השטן התגלה אליו והוא אמר לו, אני יש לי רק בקשה אחת ממך. לפני שאני מת, לפני שאתה לוקח את נשמתי, תן לי רק הבטחה שתיתן לי לומר וידוי. דקה. דקה תן לי להיות, לא למות במכה, שיהיה לי דקה זמן לומר וידוי. אתה תהיה וידוי. ואחרי זה תיקח את נשמתי. השטן אמר בסדר.
טוב, עכשיו הוא הפסיק להגיד וידויים בתפילות. למה? אומר, אני בחיים להגיד וידוי, ככה אני אחיה לנצח. אין מציאות שאני אגיד וידוי. למה? אולי זה עכשיו הדקה האחרונה של חייל. כל מקום אומרים וידוי. הוא רק סתם ככה עושה עם השפתיים, לא אומר. השטן אומר, וואו, איך עבד עליי זה? אני כבר לא אוכל להוציא את נשמתו לעולם. יום אחד, הוא הולך במדבר ככה, פתאום הוא רואה איזה יהודי, ככה איזה צדיק, עם זקן וזה, כיפה, שוכב, איי, איי, פגע בי איזה גמל, אני עומד למות. בואו, כבוד הרב, איך אפשר לעזור לך? אין מה לעזור לי, אני מרגיש שאני אוטוטו מת. רק תעזור לי, אני לא זוכר בעל פה את הוידוי. תעשה איתי את הוידוי האחרון לפני שאני מת. הוא שחק. אומר, אשמנו, איך שגמר, קם לו. עליי אתה רוצה לעבוד? מיד הוציא את נשמתו. השטן קיים את דבריו. כמובן, כל אלה משלים, רק כדי להבין את הנקודה. נחזור אז רגע לעניין. אז העניין עכשיו, אדם הראשון, האשים את כל העולם, לא לקח על עצמו אחריות ואמר, אכלתי ואוכל עוד. בסופו של דבר, אדם הראשון חזר בתשובה או לא? כמה שנים? 130 שנה. מי פה חזר 130 שנה בתשובה? עוד לא זכינו אפילו 13 שנה, כן. אבל תשובה אמיתי, לא רוצה להביא ילדים, לא כלום. קיבל על עצמו את חומרת הדין. בסוף הוא חזר בתשובה, כשבחור קיבל את תשובתו והביא את שט לעולם, וממנו כל העולם נהיה. הבן השלישי שלו, אחרי קין ואבן, טוב. וככה התחיל כל העולם. עכשיו אני שואל, התשובה של אדם הראשון הועילה לו במשהו או לא? התבטל גזר דין המוות שלו או לא? הרי הוא היה צריך לחיות. עכשיו הקדוש ברוך הוא אמר לו, ביום שתאכל תמות, יום אחד בעיני השם זה 1,000 שנה. הוא היה צריך להיפטר בגיל 100 ונתן 70 שנה לדוד המלך, ובגיל 930 הוא נפטר. ולמה נתן לדוד? כי דוד היחיד שיכול לתקן את החטא שלי, שזה ביאת משיח, שרק בימות משיח יתוקן החטא של אדם הראשון לגמרי, שנחזור למדרגת אדם הראשון לפני החטא. זה כל העניין פה. וגם בסוף הוא התחרט. תראו מה זה. האדם הראשון יודע שהתקנה היחידה לחטא שלו זה דוד המלך, הוא הבין בשכל, נתן לו חיים, ולפני שהוא מת הוא רצה את זה חזרה. זאת אומרת, מה רואים מכאן? שאפילו אתה יודע את האמת, אתה יכול לעשות טעות חמורה מאוד לפני שאתה נפטר. וזה אחד הטריקים שהשטן עושה לאדם. הוא בא אליו לפני שהוא נפטר, אומר לו, תשמע, אם אתה תגיד שעכשיו הכל היה כפירה, אני מוסיף לך עוד 15 שנה לחיים. רק תגיד שסתם היית דתי. אדם רוצה לחיות. בן 60, עוד לא כתב צוואה, עוד לא נפרד מהילדים. עכשיו הוא בקומה, לא יודע, נפל, היה לו תאונה, עומד למות, השטן מדבר איתו. תחליט מהר, או שאני מחזיר אותך לחיים, או שזהו. אבל אתה צריך להגיד לי, אם כן, תכריז שכל המצוות ששמרת, הכל היה שטויות. ואתה מודה שהכל היה שטויות. ואני נותן לך, מתחייב לתת לך 15 שנה. ואם לא, אתה מת עכשיו. והרבה אנשים נופלים בפח. כן, כן, הכל היה שטויות. ואז השטן אומר לו, הכל היה שטויות, טיפש, הפסדת את הכל, ואף על פי כן אתה מת. זאת אומרת, נשאר קרח מפה ומפה. לכן יש מודע וגילוי דעת בספרים, שאם אי פעם אני אגיד דברי כפירה, או שהתחרט על אחד מהמצוות, הרי עכשיו אני מצהיר, זה בסידורים של הבן איש חי, בהתחלה מודעה וגילוי דעת. אני מצהיר שאין כוונתי, שכוונתי זה כן לעשות מצוות, ולא להתחרט וחלילה וכו'. עכשיו דרך אגב, אני רוצה להגיד לכם דבר שכמעט כולנו טועים בו, וכולנו אוכלים אותה בגדול, ממש מפסידים בגדול, בלי לשים לב. אפילו תלמידי חכמים טועים בזה. בואו אני אגיד לכם מה אנחנו עושים. הרבה פעמים בחיים עזרת לאיזה יהודי, עשית לו חסד. לפעמים עשית לו חסד
חודשים רבים, אוכל אצלך בשולחן שבת כל שבת, אתה מקריב מאוד עבור היהודי הזה. למשל, לפעמים אתה רוצה להיות עם אשתך, אין לך פרטיות, הוא כל שבת בא. עכשיו אתה רוצה להיות רק אתה ואשתך, ילדים נסו לדוד, משהו, או שנשארו בישיבה, אתה אומר, סוף סוף שבת, אני ואשתי ככה לנקות את הראש, בלי רעש, צלצולים, פתאום הוא בא. דופק חבר, עכשיו אתה עושה חשבון, אין לו איפה להיות, מה אני אעשה, אין מה לעשות, צריך להקריב. ואחרי שנים, יום אחד, תקע לך סכין בגב. שנים טיפלת בו, שנים עזרת לו. תקע לך סכין בגב. מיד אתה מעיף אותו, אתה כבר לא מזמין אותו כמובן, ואז אתה אומר, איזה אידיוט אני. 5 שנים הבן אדם הזה טיפלתי בו, זה טיפש אני, חבל. אם הייתי יודע מי הוא, לא הייתי מבזבז עליו דקה ופרוטה. חבל שעזרתי לכזה כפוי טובה. 5 שנים של איסורים וחסד וכסף וזמן ועמל, ברגע נמחקו. הכל הלך. הפסדת הכל. גם תקע לך סכין בגב, וגם 5 שנים כל מה שעשית יצא לך מהחשבון. השכר הזה הוא ענק. כתוב לפני ביאת משיח, מה יעשה אדם וינצל מחבלי גוג ומגוג, יחורבן נוראי בעולם. יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. אז תורה, כמה אנשים באמת עוסקים בתורה, שהתורה זה חייהם? אני לפעמים, הרבה פעמים שאנחנו בתפילה אומרים, כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נהגה יומם ולילה, ואהבתך לא תסור ממנו לעולמים, כל המשפטים היפים האלה, אני לפעמים מתבייש להגיד אותם, נגיד לכם את האמת. מה, יש מצווה לשקר בתפילה? מה עכשיו אתה עומד מול הקדוש ברוך הוא אומר, כי הם חיינו ואורך ימינו? מילא, תגיד, כדורגל, טיולים, ביזנס, זה הם חיינו. תגיד את האמת, מה? מה זה כי הם חיינו? ביתר, מכבי, הפועל, כל השטויות האלה. זה החיים שלך, מה אתה עכשיו אומר כי הם חיינו? תורה זה החיים שלך? אם התורה היה החיים שלך, בזמן שיש איזה משחק מטופש בטלוויזיה, היית מפספס שיעור תורה? אם מישהו עשה איזה מסיבת יום הולדת, היית מפסיד שעתיים דרשה של מוסר בשביל איזה מסיבת יום הולדת של איזה בן של חבר שלך? מה היית לך השטויות האלה? כמה פעמים באמריקה אתה בא לשיעור? איפה ההוא? He has a birthday party. birthday party. בן אדם בן 60, כבר רגל אחת בעולם הבא, הולך ליום הולדת של איזה ילד בן 10 לאכול עוגת קצפת. היום יום הולדת. שעתיים דרשה, 120 אלף מצוות של לימוד תורה, הולך יושב באיזה בית שמרחם. יום הולדת לאיצי. חבים את זה בשביל להדליק את הנרות של העוגה. היום יום הולדת. רק תדמיינו עכשיו ביום הדין, עזוב את העונש, עזוב את הביטול תורה, עזוב את הצער הנוראי על ה-120 אלף מצוות של שעתיים שהוא הפסיד, שהחפץ חיים עשה חשבון כל שעה לימוד תורה 60 אלף מצוות. עזוב את כל זה. עצם הבושה שעכשיו פתאום התברר לו שהוא איזה נכד של הרמב״ם, או רבנו יונה, או רשי, אתה לא יודע מי הסבות שלך. מאיפה אנחנו יודעים? אתה לא יכול לדעת. קוראים לך סגל, אולי אתה נכד של הנודע ביהודה, לפני 200 שנה, אתה לא יודע. קוראים לך מזרחי, אולי אתה נכד של הרב אליהו מזרחי, 500 שנה, או יותר. אתה לא יכול לדעת, אולי אתה מאיזה זרע של צדיקים, גדולים אפילו, אולי אתה איזה נכד של תנא. אני שנולד הבן הבכור שלי, אז אמר לי הרב, אני מביא לך כהן מיוחס. אל תגיד לאף כהן לבוא לעשות את הפדיון. אמרתי לו, לא הייתי כל כך בקיא אז. אמרתי לו, מה זאת אומרת כהן מיוחס? אומר לי, יש לו אילן יוחסין של 1,600 שנה עד איזה רב בתלמוד שהיה כהן.
ומשם יש להם גם כן מדור לדור עד אהרון הכהן. זאת אומרת, הוא ודאי כהן. אמרתי, טוב, הביא לי זקן אשכנזי בן 90, רפופורט. רפופורט זה כהנים. צדיק יסוד עולם, סבא קדישה. בפדיון של הבן שלי היה כל כך הרבה חילונים, הזמנתי. כמעט אף אחד מהם לא עשו לו פדיון הבן. שאל הרב שם, מי כאן ממשפחה חילונית, אבא חילוני, אמא חילונית? כולם כמעט. מי כאן בכור? היו שם איזה 20 בכורים לפחות. בואו כולם. המצבעות של הכסף, מתנה, הרבה, אני נותן לך, פדרו את כולם. לא היה להם פדיון. וגם אם עשו לחלק מהם פדיון, מסתם על ידי איזה דוד מחלל שבת. שומעים? איזה מחלל שבת. איזה דוד מחלל שבת. אז מה? אז הרפופורט הזה, אחר כך הסעתי אותו הביתה. הוא נתן לי אחד המטבעות מהחמישה. אז כבר שלא, קנה אותם. אומר לי, אל תשכח להזמין אותי לבר מצווה שלו. היה בשנות ה-90 וחייו, אני בטמטומי, כבר נשכח ממני העניין. אחרי הרבה שנים כבר, שהיה בר מצווה, לא זכרתי את זה בכלל. אבל יום אחד פתחתי את המגירה, הזזתי את המסמכים וזה, חשכו עיניי. פתאום אני רואה את המטבע הזהב, הכסף הזה שהוא נתן לי. אמרתי, יואו, שכחתי להזמין אותו לבר, לא יודע אם הוא היה חי בכלל. כבר 13 שנה אחרי. אבל יש לו אילן מיוחסין. שאלתי אותו, מה זה כהן מיוחס? אומר לי, יש לנו ניירות של סבות סבותיי עד אחד התנאים או המוראים בגמרא, שהוא מאהרון הכהן, ואנחנו כהנים, וכל פדיון שאנחנו עושים, אנחנו רושמים. זה עובר ככה מדור לדור ספר. מעניין. מישהו פעם אמר לי, שיש בעולם משפחה, אני לא יודע אם זה אמת, אל תתפסו אותי במילה, אני אומר רק מה אמרו לי, שיש להם צנצנת של אפר פרה אדומה מוכן ליום שהמשיח יבוא. מתקופת בית המקדש. גנזו צנצנת מהאפר הזה עם המים, ואיך תדע, תהיה פרה אדומה, לא תהיה, כתוב שיש 10 פרות אדומות, 9 כבר היה, ומחכים לעשירית. לפעמים יכול להיות שתהיה עשירית, אבל חס וחלילה יפסלו אותה, ישימו עליה מסע. מי יודע מה יקרה? אז מישהו אמר שזה כל אב מעביר את זה לבנו בשקט, בחשאיות, כפוחדים, שלא יבואו להרוס את זה, לגנוב את זה. שווה מיליארדים הרי. אז כל אחד אומר לבנו, לפני שהוא מת, יש לנו את הדבר הזה, אם יבוא משיח בזמנך אחרי שאני נפטר, תדע לרוץ לתת לו את זה. לא יודע את כל הדינים, אם זה יעזור או לא יעזור. ככה מישהו אמר לי פעם. מישהו גם אמר לי שהסיבה שהארי הקדוש היה לו יכולת שלא היה לשאר החכמים, שהיה רואה בן אדם, יודע את כל הגלגולים שלו, והיה לו כל הזמן רוח הקודש, דברים מדהימים, בגלל שהיה לו אפר פרה אדומה. מה? החידה כותף את זה? אז הנה, יש לזה מקור קדוש. כי אחרת זה לא נתפס בשכל, איך בן אדם כמעט יודע דעת עליון, מה זה? לפני 500 שנה כזה דבר, הרי נצטלקה הנבואה לפני 2,000 שנה. 2,000 שנה אין נבואה, פתאום קם אחד שבדרגה של נביא, יודע דברים, אומר לאנשים, אתה גלגול של זה, פה מגולגל מישהו. יש איזה קטע שרבי חיים ויטל כותב, שהלך עם הארי פעם אחת בשדה, והגיעו לאיזה סלע, והארי הקדוש אמר לו, בסלע הזה מגולגל אדם בשם כך וכך, שהיה שוחט, ומחר בשר לא כל כך כשר, הכתיא את האנשים, ופה נגזר עליו להתגלגל בסלע הזה. והיה מאיר כך וכך. אומר רבי חיים ויטל, נסעתי בעצמי לאותה העיר. ושאלתי שם אנשים אם היה שם פעם שוחט בשם כך וכך, וכולם הכירוהו. בדיוק ככה היה, והארי אף פעם לא היה שם בכלל, בעיר הזאת. והוא מגולגל בסלע, על זה שדברים נוראים.
כל הגלגולים האלה, יש הרי כמה דרגות של גלגולים. יש חי, צומח, דומם. יש גם בבני אדם, אוטיסטים, דאון סינדרום, אנשים בעלי מום, כל מיני דברים כאלה. זה כמובן הכל חשבונות שמיים. אבל מה אחד הגלגולים הכי גרועים שיש? מה אתם אומרים? אחד הכי גרועים. כלב. מגולגל בכלב. לפני קרוב ל-30 שנה, דודה שלי ובעלה עליו השלום חזרו בתשובה. היו גרים ברמלה. הדוד שלי היה עובד באמקור, חברה למקררים. יש את זה עדיין? זה עדיין, יש עדיין מקרר אמקור? כבר 100 שנה לפחות. לא מהאיכות שפעם היה. בקיצור, הוא אז לפני 30 שנה, כבר היה עובד שם 40 שנה. זה כבר הם לפחות בני 70, כן? בכל אופן, הגיע זמנו לפנסיה, ועמד לקבל עכשיו סכום כסף גדול מאוד. ובא לחכם בן ציון אבא שאול, ואמר לו, כבוד הרב, אני עומד לקבל כך וכך, 100,000 לירות, לא יודע מה היה הסכום. אני רוצה לדעת איפה ללכת לגור. אם אני נשאר ברמלה, אני סוף סוף יכול לקנות דירה, ולא יהיה לי משכנתה. ואני אחיה בזקנותי. ואם אני אעבור לירושלים, הבן שלי שם בישיבה וחרדים, יספיק לי לחצי דירה. ואני אצטרך חצי משכנתה ולא יהיה לי הכנסה. אני פנסיונר. איפה עדיף? אמר לו חכם בן ציון, שיהיה לך הכסף ביד, תבוא אליי שוב ותשאל את השאלה. הדוד שלי כמעט התעלף. אתם מבינים למה, לא? ידוע עליו שיש לו רוח הקודש. והוא אומר לי כזה דבר, שיהיה לך את הכסף מדבר. במילים אחרות הוא אומר לי, לא יהיה לך את הכסף. מה אתה מבזבז את זמני? מי אמר שכלל יהיה לך את הכסף? אז הוא נלחץ מאוד. מה, כבוד הרב רואה שאני לא מקבל את הכסף, את הפיצועים, מה? אומר לו, לא, לא, לא. שיהיה לך את הכסף, תבוא אליי. אז הוא שואל אותו, הדוד שלי, אבל מה נפקא מינה? שיהיה לי או אין לי? אני שואל, דירה בירושלים עם חצי משכנתה, דירה ברמלה בלי משכנתה. הרי הרב יודע מה זה ירושלים ויודע מה זה רמלה. ויודע מה זה מחירי דירות, ויודע מה זה פרנסה. מה יש פה, מה ישתנה בעוד חודש? נכון? מה ענה לו? מה ענה לו? זה לא פייר, אתה יודע את הדרשות בעל פה כבר. אמר לו, עכשיו זה לא הלכה למעשה, אין לי סיעת הדשמיה לענות עדיין. שזה יהיה הלכה למעשה, הקדוש ברוך הוא כבר יראה לי מה לענות לך. שמעתם כזה דבר? במילים אחרות הוא אמר לו, אני מקושר עם השם, שצריך לשרת את הציבור, הוא אומר לי מה להגיד להם. אז אני מקבל את התשובה משמיים. עכשיו אני לא רואה את התשובה. למה? כי זה סתם שאלה היפותטית. דבר מדהים זה. סופו, הוא עבר לירושלים, גר בשכונת הבוחרים מול ישיבת כף החיים. מי שמכיר את הבניין הקטן שם. ממש ליד רחוב בר אילן. והיה להם כלב שחרחר, מטולטל, קטן, בשם בילי. כל הכלבים בארץ יש להם גרין קארד. אזרחים אמריקאים. כולם בילי, סטיב. טוב. בקיצור, הבילי הזה, הדוד שלי, עליו השלום, הולך עכשיו בשכונת הבוחרים, ששם כולם הדוקים, חרדים, פנאטים, כמעט כולם מבריחים שם, עם בילי, מוריד אותו 3 פעמים לשכונה לעשות הצרכיו. כל החרדים מסתכלים, רואים אדם עם סכן, כיפה שחורה גדולה, וזה מסתובב עם כלב כזה, מטולטל כזה. לא מבינים, הוא רואה עכשיו כולם נועצים בו עיניים, מה הולך פה?
בא לחכם בן ציון, אומר לו, כבוד הרב, יש לי הרבה בושות. אני מסתובב פה עם הבילי הזה. כולם פה נותנים לי מבטים, זורקים מילים. אומר לו, אז תיתן אותו, יש לך מי למי לתת אותו? אומר, כן, הבן שלי גר ברמלה, טוב, תן אותו לשם. נתן את בילי לבן שלו שעדיין היה גר ברמלה. כמה קילומטר יש מרמלה עד ירושלים? לפחות 60. 60 יש? 60 קילומטר. אחרי כמה ימים, דונה שלי באה הביתה, עולה במדרגות, קומה שנייה. מי יושב ליד הדלת? בילי. בילי חזר לשם. לבד מצאת הדרך מרמלה עד שכונת הבוחרים, מצאת בניין, עלה קומה שנייה, ישב לידו, ליד הדלת. שומעים? נשבעה לי דודה שלי שתחיה. נשבעה לי. היא אישה צדקת, היא לא מוציאה שקר מהפה. 5 ימים בשנה היא מביאה לבילי אוכל ומסרב לגעת בו. איזה 5 ימים? 5 ימי הצום. כל שאר הימים בשנה מבלה בלי סוף. רק שמה את הצלחת, מסתער עליה. 5 ימים של צומות, הוא לא נוגע באוכל. אומרת לי, כל שנה, כל צום אני בודקת קבוע, לא נוגע באוכל. מעשה ברב שואב זצ"ל, גדול עולם, האחים מורדכי מנחם ושמעון שואב, שני גדולי עולם במונסי. גר מול הבית קברות במונסי. במונסי יש בית קברות משנת 1700 ומשהו, של היאנקים. היה מלחמת אזרחית מארצות הברית, הצפון נגד הדרום. אתם יודעים, עם ההפקת שריפה והכובעים המצחיקים האלה והסוסים. אז מתו שם כל מיני חיילים. שם היה אז אינדיאנים אז. היה עוד עדיין אינדיאנים שם. עשו שם בית קברות היסטורי. יש שם קברים כמעט 300 שנה. שם בבית קברות הזה, עם שלט, בית קברות היסטורי, שהם לפני אז שם. יום אחד יוצא הרב מורדכי מנחם שואב זצ"ל מהבית בדרך אל הישיבה, כל יום הוא היה הולך לישיבה ברגל שם, הוא רואה חתול יושב לו ליד הבית. איפה שעכשיו הוא הולך, החתול צמוד לו לרגל. הולך לישיבה, החתול הולך אחריו, מחכה בדלת. כל מקום שהוא הולך, יוצא, הולך ימינה, הולך שמאלה, החתול, כל מה, הולך לבית כנסת, החתול בא איתו, שבת, החתול אחריו. שבוע ימים. הוא אומר, מה זה, בונו שבוע, החתול הזה נדבק בי. בסוף הוא הבין. הוא בא לישיבה, החתול התיישב ליד הדלת. הוא אמר לחתול, אני יודע מה אתה רוצה ממני, הבנתי. אני אעשה את זה למענך, אבל עזוב אותי אחרי זה. לא נעים, כל מקום אני הולך, אתה צמוד לי ככה לרגל. וגדול עולם. נכנס לישיבה, רבותיי, אתם רואים את החתול הזה בחוץ? זה כנראה גלגול של מישהו שצריך עזרה. נגיד כמה משניות לעילוי נשמתו, נאמר עליו קדיש, ונחזור ללימוד. כולם, התחילו להגיד כמה משניות, קם איזה אחד, רבי חנניה בן הקשיא, אמרו קדיש, הסתכלו עליו כולם, כל מונסי עדים לסיפור הזה, זה עשה רעש בכל העיר. לפני 20 ומשהו שנה זה היה. החתול הסתובב, התחיל לחצות את הכביש, באה המכונית, הרג אותו במקום. שנייה אחרי שהסתיים הקדיש, דבר מזעזע, כל העיר רעשה וגעשה. גדול עולם, בא לו מישהו, תציל אותי. מעשה דומה היה, אם אתם זוכרים, לפני הרבה שנים, היה דרשן חוצב הרים, קראו לו הרב ניסים יגן, זצ"ל, זכיתי להכיר אותו אישית, הוא היה בהרבה לניו יורק, נפטר בייסורים. פעם אחת הוא היה בניו יורק, אמרו לו, כבוד הרב, יש משפחה פה בניו ג'רזי של הורים ישראלים, נהרג להם בן בתאונה. כבוד הרב מוכן לבוא לדבר שם דברי התחזקות, יש הרבה חילונים שם. אמר, בטח, 100 חילונים, אני הולך. הגיע לבית,
מלא חילונים יושבים שם בשבעה. נכנס, התחיל לדבר דברי תורה, פתאום שומעים גירודים על הדלת. ככה, גירודים על הדלת. פתחו את הדלת, כלב שחור ענק, ענק, מפחיד, פחד מוות, כולם צעקו, סגור את הדלת. הכלב נכנס כבר, נכנס לסלון, כולם צעקות וזה. כלב הלך לאט לאט ככה, בא איפה שהיה הקורסה שהילד היה יושב עליה, רואה טלוויזיה, יושב ככה על הקורסה ולא זז. שאל אותם, הרב ניסים יגן זצ"ל, תגידו, הבן שלכם הייתה לו איזו חברה גויה? אמרו לו, כן, רק עם גויות הלך. גדל כאמריקאי גויה, אבל שלחו אותו לבית ספר של גויים. אומר לו, זה הבן שלכם. למי היה אומץ להגיד חוץ ממנו כזה דבר? אמר להם, זה הבן שלכם, זה התיקון שלו. אני פעם קיבלתי טלפון ברגע האחרון, יש זוג בעלי תשובה, נפטר אבא של האישה. יש 150 חילונים בפרלון, ניו ג'רזי. 20 דקות ממונסי. אתה יכול לבוא? כולם חילונים פה. אני בדרך. באתי לשם, ים של חילונים. כולם התיישבו ככה, וילה גדולה. כל הבית מפוצץ אנשים. התחלתי לדבר מה זה יהודי, מה זה גויים. אני מספר עכשיו מה ההבדלים בין יהודי לגוי. איך הגויים מוסרים נפש על השטויות שלהם. אין שם כלום, מלא טעויות. תורתנו תורת אמת, מעמד הר סיני. לדבר עליהם ברמה שלהם. יושב שם איזה ישראלי אחד עם שער ככה אסוף, עם קוקו, ג'קט אור ומשקפיים כאלה. אני לא אשכח את הפרצוף שלו. אני יושב פה והוא בערך השלישי משמאל. יושבים כולם בצורת חטא גדולה כזאת. כל רגע אומר לי, תחליף נושא. תחליף נושא. עכשיו אני אומר, מי זה החצוף הזה יגיד לי על מה לדבר? אני דווקא אדבר על זה. אני עכשיו לא מבין מה הוא אומר לי. תחליף נושא. אני ממשיך. מעמד הר סיני, מיליונים, שמונה. צעקו, נעשה, זה נשמע, 80,000 דתות וכתות של בלוף, של שקר, מוחמד, זה, עד אחד, אין להם לסיפור שלהם, הכל מלא טעויות. ואצלנו אף פעם לא תמצאו טעות, ואנחנו עושים טובה, והם מוכנים למות עבור הדף של הספר שלהם, זה הכל בלוף. אמרתי לך, תחליף נושא. איך אומרים, סיימתי את מה שיש לי לומר. איך שסיימתי, זה שבידו איזה בריון כזה, קם, קם. הוריד את הכיפה. מכירים את הכיפות האלה שעפות ברוח, ששמים בה? הוריד את הכיפה, שם אותה על הכיסא, אני הולך. עוד 10 דקות אני אשאר פה, אני חייב להתגייר. דרוזי, דרוזי, גדל ישראלים, היה בצבא. חי פה באיזה כפר של דרוזים. חי באמריקה בינתיים. זה עם הקוקו חבר שלו, באו ביחד. למה אומר לי מתחילת הדרשה תחליף נושא? מאיפה אני אמור לדעת שבשבעה יושב שם גוי? עברית, ישראלית לכל דבר. כל הזמן הוא היה אומר לי תחליף נושא כדי לא לפגוע בדרוזי הזה. אבל תשמעו מה קרה. איך שהדרוזי קם ואמר, אני עוד 10 דקות אתגייר, אני חייב ללכת, כבר היה לו איסורי מצפון. אומר לו, זה עם הקוקו, אז תהיה גבר ותשאר עד הסוף ותתגייר. אומר לו, אני לא יכול, יהרגו אותי בכפר, אבא שלי וזה. ואז הדרוזי הכניס לו מנה אחת אפיים. אומר לו, תגיד לרב איפה אתה הולך אחרי הדרשה, תגיד לו. 150 איש. הם התחילו להתווכח ביניהם. תגיד לו, תתביישו לכם. יש לכם כזאת דת ואתם צפצפים על הקדוש ברוך הוא ככה? יצא. אני חושב, הדקה שהוא דיבר היה יותר מהשעתיים שאני דיברתי, מבחינת ההשפעה שהיה להם. אני לפעמים, כשאני רוצה לחזק חילונים שמתווכחים איתי, אני שולח להם איזה צרור, ש...
של 20-30 אימיילים של גויים, שכתבו לי אימיילים, והם כותבים איך הם מוכנים למות, העיקר לא למות גוי. למסור הכל, לוותר על האישה, על הילדים, על הבית, על העסק. אני אבוא, תעזור לי להתגייר. הכל אמת, אני הבנתי שהכל אמת. אני אומר לו, תראה, זה גוי מוכן לוותר על הבית, על הזה, כל כך הרבה בשביל לבוא, אולי נתייחס אליו. ואתה מתחננים אליך כבר שנה, עושה טובה. אז לפעמים זה באמת משפיע. פתאום נכנס לאדם בושה. אומר, תראה, הגויים מתחננים להתגייר ואני ככה עושה טובה. רבותיי, החכם בן ציון זצ"ל אמר משפט שהרבה לא שמים אליו לב, אבל בואו רגע נלבן אותו. הוא אמר, אתם יודעים מה ההבדל בין אדם שהוא מצליח בחיים לבין אדם שנכשל בחיים? זה העיון על החיים, כמו שהרמח"ל אומר, העיון, מעיינים על כל דבר בחיים. למה זה ככה, ולמה זה קרה, ולמה השם מראה לי את זה, ומה אני יכול ללמוד מזה. ברגע שאתה מעיין על כל פרט בחיים, קודם כל אתה לומד המון מטעויות של אחרים. כי הרבה פעמים אנשים עושים טעויות ומשלמים על זה ביוקר. אם אתה שם לב, אז זה מונע ממך לעשות את אותן טעויות וללמוד בדרך הקשה. כמו שאומרים פה בצבא, מה שלא בא דרך הראש, יפה מאוד, בדרך הרגליים, לא תלמד בדרך הקצרה, נלמד אותך בדרך הקשה. כמו שאני, שהייתי בצבא, הייתי בבד 4, בתירונות. אז המפקד צעק לי, מזרחי, אתה רואה את ההר הזה שם, את הגבעה, יש שם עץ, 60 שניות, רוץ ותחזור, תביא לי עלים, להוכיח שהגעת לעץ. ואני, כמה ימים בצבא, אני הראש שלי עדיין בתל אביב, חוף הים, ככה, בקושי עושה את עצמי, ככה, כאילו אני רץ. חשבתי שנפלתי על פרייר, חזרתי אחרי דקה וחצי, במקום דקה. אומר לי, מזרחי, 90 שניות. 90 שניות, זה רציני. יש דברים שלא יוצאים לך מהראש. אחרי הרבה שנים, אומר לי, טוב, מזרחי, אתה מתחכם, אה? מה שלא למדת עכשיו בדקה, אתה תלמד עד אור הבוקר. תביאו לו את המכשיר קשר הזה, שוקל טון. שמו לי על הגב עם אנטנה כזאת נוגעת בשמיים, ראשו מונח בשמיים. כל הלילה רצתי. עד אור הבוקר, עם המכשיר הזה. למחרת, שהוא אמר לי 60 שניות, ואחרי 30 שניות כבר הייתי עומד לידו. מזרחי למד. ראיתם? תלמדו אתם ממנו לא לחזור על אותה טעות. הבנתם רבותיי? כשאתה רואה אנשים משלמים ביוקר בחיים על המעשים שלהם, למה לא תלמד מהם? למה תחזור על אותן טעויות כדי שגם אתה תעבור את מה שהם עוברים? חכם עיניו בראשו. תראה מה קרה להוא, תראה מה קרה להיא. בואו נתעורר לפני שגם לי זה יקרה. הבנתם? עד כאן יש שאלות על מה שדיברתי או לא? אין שאלות. יש? הנה, שאלה אחת. כן, הרב תואלי, לא מתגישה שעכשיו שר אומר, אלא לא, זה גורל מי להתרחק. נכון, הרב צודק, אלה שיתרו לך, אבל כאלה שאומרים עכשיו יהיה עוד יותר יתרחק. יש רבנים שאומרים לך, אתה בסדר, והכל בסדר, ו... הרבנים שאומרים לך, אתה בסדר, הסיכוי שיחזירו בן אדם בתשובה הוא אחד למיליון. הם רק ייתנו לו להרגיש טוב עם העבירות שלו ולהישאר איך שהוא, לכבד קצת את הדת במקרה הטוב, להפסיק עם הגויה ועם הקעקועים ועם הדיסקוטקים וחוף הים בשבת והעבירות באינטרנט, אין סיכוי שהם יוציאו אותו משם, במיוחד אם זה כופר. היחידים שיכולים להציל אותו זה אלה שיכולים לבצע בו ניתוח לב פתוח. הבנת? אז אפשר להוציא אותו מהטומאה שהוא נמצא בו. בלי זה אין שום סיכוי. אבל אני אגיד לך יתרה מזאת. מי יודע יותר טוב איך מקרבים אנשים? בני אדם או הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא יודע יותר טוב, נכון? ואיך השם אמר לקרב אנשים? איך השם אמר לקרב? תקרא בתורה, אני אראה לך 100 פסוקים.
איומים, אזהרות, הפחדות, מכות קשות, עד כדי איבדון נצחי. ומי לנו גדול מרשי מבחינת אלה שפירשו את התורה? רשי הוא גדול המפרשים, נכון? מה הרשי הראשון בפרשת אחרי מות? וידבר השם אל בני ישראל אחרי מות, וידבר השם אל משה אחרי מות בני אהרון לאמור, נכון. יפה, חכו, סבלנות, התחלתי כבר. שאלתי אתכם מה הרשי, שתקתם. עכשיו אני אומר לכם, נזכרתם, בסדר. רשי מביא שני סוגי רופאים. רופא תפקידו להציל חולה ממוות, נכון? רב תפקידו להציל נשמה ממוות. זה יהיה ברור, זה רופא של הגוף, זה רופא של הנפש. אוקיי. אומר רשי, יש שני סוגי רופאים. אחד אומר לחולה, אל תלך למקום תחב, קר, שלא תחלה. והשני אומר לו, אל תלך למקום כזה, שלא תחלה ותמות כמו ראובן. אותו אחד שעשה את זה, ומינה, בגלל זה הוא מת. מי מבין הרופאים הוא רופא טוב, שזרזו יותר? השני שהפחיד אותו. אין דבר יותר יעיל בחיים לגרום לשינוי יותר מפחד. לא רק בדת. בכל דבר. מהרגע ששמו בו מצלמות בכל הארץ, כולם נוסעים לאט. אין ברירה. לא היה מצלמות, כולם פה קראו את הכביש. אני יודע, גדלתי פה, אני יודע מה היה פה. היום כולם רועדים. כל בן אדם שנכנס לאוטו, שם על הקרס הענקית שלו את החגורה. לא נוח. 1,000 שקל. כל אחד שיש לו עכשיו עניינים, ביזנס, טלפונים חשובים, לא נוגע בטלפון. רועד. למה? כל שנייה, שוטר פה, שוטר שם, מצלמות. פחד מוות, 3,000 שקל. הפחד משנה את האדם בעל כורחו. אהבה לפעמים משנה, לפעמים לא משנה. הקדוש ברוך הוא גילה את דעתו לאהבה וליראה את השם, ויראת מאלוקיך. לכן, זה לא משנה מה אני אומר, וזה לא משנה מה אחרים אומרים, זה הכל בלבולי מוח. משנה מה כתוב. מה שכתוב במקרה הזה הוא לצידי 100%. כלום לא לצידם. הם סתם מבלבלים את המוח. וגם, הרי היה בשטח היא, אותם אלה שמשפחים ומספרים לך כמה אתה נפלא וזה, ואף פעם לא יגידו לך להפסיק חלל שבת ולהפסיק עם הבחורות, קרה באמת, הם זוכים להחזיר בתשובה, אני הרי עבדתי עם עשרות מהם. הם בעצמם עודים לי כלום. אחד מגדולי הדרשנים פה אמר לי בסמינר באמריקה, כל כך הרבה עבודה קשה, וכמעט, ואף אחד לא חוזר בתשובה. מיד ניצלתי את הרגע, אמרתי לו, אתה יודע למה? כי השיטת עבודה שלכם היא לא נכונה. אומר לי, מה פירוש? אני אומר לו, אתם צדיקים, מוסרים נפש, מלמדים תורה, הכל טוב ויפה. או, אבל, מה זה, שעון שבת? נשארים פה עד 10:30 בלילה בשבת, יפה. בקיצור, שומע? אמרתי לו לבן אדם, השיטה לא נכונה. אומר לי מה? אני אומר לו, חייבים לזעזע את הציבור. אתה זוכר איך פתחתי את דבריי פה היום? דרשה שהציבור לא מזדעזע, אינה דרשה. רגע, רגע, אז תשמע מה הוא אמר לי. כן, אבל לא נותנים, קשה, פוחדים להפחיד אותם, הם יברחו, כל הדברים הידועים. משכח העניין. כעבור חודשיים, שלוש, שוב הייתי עם הדרשן הזה, אבל הפעם לא בניו יורק, אלא הפעם בלוס אנג'לס. סמינר בשבת. סמינר בשבת. אומר, השתבח שלו, והאיור. סמינר בשבת, זה יותר אור ממה שהיה. יצא, הרווחנו מזה, אתם רואים? בכל דבר רע יש דבר טוב. סוף סוף אני רואה אתכם עכשיו.
וואו, מה, הגזימו כאן, כמה פעמים. טוב, בקיצור, תשמע, תשמע, תראה, אם אתה לא רואה שזה יד השם, אז אין לי יותר מה לענות. אין לי, אין לי. אבל דוגמה כזאת לא הייתה ולא תהיה גם, כנראה. נס כזה. תשמע טוב. אני והוא בסמינר בלוס אנג'לס. יום שבת, סעודה שלישית, אנחנו יושבים בשולחן אוכלים. אני אומר לו, רבנו, אני יכול לתת לך עצה? כן. שנינו עכשיו הולכים לתת דרשה על שבת. אני באנגלית ואתה בעברית. יהיה לך פה איזה 300 איש, כמעט כולם חלל לשבת. תיתן את הדרשה הרגילה שאתה נותן על שבת, אין שום בעיה. רק שני דברים תוסיף לדרשה שלך, כדי שהיא תהיה יעילה. אומר לי, מה? אני אומר לו, תגיד פה לכולם, תגיד פה לכולם, שהעונש בתורה, קודם כל שמחלל שבת בתורה כתוב, הרי הוא כגוי לכל דבר. הוא נחשב כמו גוי בעיני השם. הוא קראת את עצמו מעם ישראל. ושהעונש בתורה יותר גרוע מהעונש של בן אדם שרצח. עונש יותר חמור. לכן כולם פה צריכים להבין כמה זה חמור לחלל שבת. מסתכל על הדרשן הזה, שהיה אז מספר אחד מבחינת פרסום פה בארץ, מעלה אולמות, לטלוויזיה כל הזמן. יצרו לו העיניים מרוב תדהמה. אמר לי, מה? איך אני יכול להגיד כזה דבר? בארץ! בארץ לא מרשים לנו אפילו להגיד את המילה עונש, במקום שאני עובד איתם. לא מסכים שאני אגיד את המילה עונש. וקל וחומר לא לתאר את העונש, כן? איך אני אגיד כזה דבר? אמרתי לו, א', אתה לא בארץ, אתה בלוס אנג'לס. ב', זה שבת, אין מצלמות. וג', אם מישהו יתלונן, תאשים אותי. אני לוקח אחריות. תנסה, תראה. אמרת לי לפני חודשיים בניו יורק, כל כך הרבה אתה עורק את עצמך, כל כך הרבה אנשים מקשיבים לך. אתה אמרת, כמעט אף אחד לא חוזר בתשובה. אתה אמרת. אז אני רוצה לעזור לך שהרבה כן יחזרו בתשובה. תנסה, תראה. חושב, חושב, חושב. לא היה נעים לו מני, תאמינו לי, רק בגלל זה הוא הסכים. לא שכנעתי אותו, פשוט לא היה נעים לו מני. הוא אומר, בסדר, אני אנסה, אני אגיד. הלך לדרכו, אני הלכתי לדרכי, הנה נפגשנו שוב במלאו המלכה, סעודה רביעית. יושבים בשולחן, עכשיו זה כבר מוצאי שבת, ובסמינר יושבים מעל 500 איש בלוס אנג'לס, במלון, ועכשיו נותנים את המיקרופון מבן אדם לבן אדם לבן אדם, כל אלה שרוצים להגיד, הסמינר התחיל יום חמישי בצהריים, כבר השפיע מאוד על הרבה מהאנשים שם. אז כל אחד אומר, איזה סמינר, איזה רבנית, איזה רב, איזה דרשות, איזה טוב, איזה אוכל. היה שם איזה קבלן שבונה וילות, עד היום הוא גר שם בלוס אנג'לס, בוואלי. הוא כבר היה בעל תשובה שנתיים, שומר שבת. ואשתו מגונדרת, גברת מגונדרת, $100,000 תכשיטים עליה, בגדים של כל מיני מפורסמים. אומר, אשתי גם כן רוצה להגיד משהו. היא האחרונה שדיברה. כולם דיברו, היא האחרונה שדיברה, כבר היה שעת לילה מאוחרת. נתנו לה את המיקרופון, והיא אמרה ככה. היא אמרה, בעלי שומר שבת שנתיים. אבא שלי דתי כל החיים שלו עוד ממרוקו. בעלי ואני היינו בכל הדרשות והסמינרים, הכל ביחד. הוא חזר בתשובה ושומר שבת, ואני, שבת זה יום כיף בשבילי. אני לוקחת את האוטו עם חברות, נוסעת מהבוקר עדיין, משאירה לו אוכל, הוא שומר שבת, ואני כל השבת עם האוטו עם החברות. ובמשך שנתיים, בעלי מתחנן אליי כל שבוע, שבת, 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 ואבא שלי מארץ, ביתי שבת, ביתי שבת, ביתי שבת. זאת אומרת, הוא מימין, הוא משמאל, ואני אפילו לא שקלתי
להתחיל לשמור שבת. אף על פי שכל מה שבעלי ראה, גם אני ראיתי. כל הדרשות, הכל הדרשני, הכל אותו דבר, גם אני ראיתי. אבל שני דברים שהדרשן אמר עכשיו בדרשה, כל כך זעזעו אותי, שאני מיד מקבל את על עצמי שמירת שבת. שני הדברים שאמרתי לו, היא אמרה בדיוק ברמקול. והוא יושב לידי בשולחן, והעיניים שלו התהפכו ככה, הוא היה בהלם. הוא תפס את הראש ככה. הוא אומר לי, יו, איזה סייעת דשמה יש לך. ככה המילים שלו. אמרתי לו, מה זה קשור אליי בכלל? אני רק אמרתי לך מה להגיד להם, זה כתוב בתורה. מה, אני כתבתי את התורה? תראה את ההבדל. שני משפטים שמזעזעים את הבן אדם בדרשה של שעה וחצי, השפיעו עליה יותר מכל השעה וחצי שדיברת דברים יפים. רק את שני הדברים האלה הזכירה, וזה מה שהחזיר אותה בתשובה, וחודש אחרי הזמינו אותי לדרשה אצלה בבית, יש לה וילה ענקית בלוס אנג'לס, עם מגרש טניס, הוציאו את הרשת, 50 מכוניות חונות על המגרש טניס, ועוד כל הרחוב, מרחק של איזה 200 מטר מכוניות, 250 איש, קייטרינג ממסעדה גלת כשר, עובדי משרד החוץ, שגריר, כל מיני אנשים, מי לא הביאו? הבית שלה נהפך למרכז של תורה. כל דרשן שהיה מגיע אז ללוס אנג'לס, דרשה אצלם בבית. זה גודל כמעט של החדר הענק הזה. תאריך איזה בילה. נהפך למקום של תורה, והרבה עד היום חוזרים שם בתשובה. מאות לעניות דעתי כבר נהיו שומרי שבת בבית של האישה הזאת. וכל זה ממה? מלהגיד לבן אדם מה כתוב מעשרת הדיברות. עכשיו אני שואל אותך, נחזור למה ששאלתי אותך. הקדוש ברוך הוא יודע לקרב יהודים יותר טוב מאיתנו, או אנחנו יודעים יותר טוב ממנו? הוא יודע יותר טוב, נכון? עכשיו, אם השם כותב תורה, ובתורה חצי ממנה זה אזהרות והפחדות ואיומים, חצי מהתורה זה ככה, אתה יודע, ישמר לך, ישמר לך, עיניכם הרואות את אשר עשה השם לאלה שהלכו אחרי בעל פאור, ולעומת זאת, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום, ואלה שלא נעלמו מן העולם, והרשעים מתו ביציאת מצרים 80%, התורה מלאה בהפחדות, איומים וטרגדיות. חטא העגל, 24,000 הרוגים, 70 שנה מלחמות פה עם הישמעאלים, צמאי אדם, עוד לא הגענו ל-24,000, ויהי רצון שלעולם לא נגיע. אבל זה 70 שנה של קרבות ומלחמת קיום יומיומית, 24,000 הרוגים. אבון העגל, חטא המרגלים, חטא אחד, 14,700 הרוגים. חטא אחד, 24,000 הרוגים. חטא אחד, 3,000 הרוגים. כל בעיה, אלפי הרוגים. כל זה בתורה, וראו את זה בעיניים שלהם. למה? למה צריך להיות כזה קשור? למה יש כזה דבר? מוות? למה צריכים לראות גופות פה מתות פה על הרצפה? ילדים רואים אנשים מתו. למה צריך לבלוע את קורח ועדתו? 24,000 איש מתו בגלל קורח. ועוד אחר כך באו להרביץ למשה ולאהרון, בגללכם זה קרה כל זה. והקדוש ברוך הוא, בגלל זה הגיע ל-24,000 איש. בגלל שלא רק שלא למדו מוסר שהשם בלה אותם, עוד היה להם תלונות. ומה השם עשה? לא קירב אותם ונשק אותם ואמר להם אתם צדיקים. השמיד אותם ליד כולם. ומה כל התהילים מלא? מסנך השם אסנה, תשמיד את הרשעים, אל תיתן להם תקומה. כל התורה מלאה בזה. אבל אני לא יודע, בדור הזה אנשים יש להם אולי תורה אחרת. הם אולי מושפעים מהאוניברסיטה, מהשמאלנים, מהגויים, לא יודע, מהנוצרים, אני לא יודע ממי. לא מהנוצרים, כי אצל נוצרים מדברים על העונשים. גם אצל הערבים מדברים על עונשים. רק פה רוצים לעקור ולסלף את כל התורה. ומי שעושה את זה, אין לך פשע יותר גדול מזה, בגלל שאנחנו צוחקים על הרפורמים, אבל אנחנו הרבה יותר גרועים מהם. אם בא רב תלמיד חכם שיודע גמרא, יודע הלכה, יודע מוסר, ומחביא את זה מהציבור בגלל שהוא רוצה פופולריות, או שיש לו דמיונות שעל ידי שהוא יחביא מהם את העונשים, הם באמת יהיו צדיקים, אז הוא בעצם רפורמי בתחפושת.
בגלל שהרפורמי הוא מסכן גדל באמריקה, חיללו אותו שפנים, בחיים הוא לא החזיק גמרא ביד, אז מה שהוא למד זה מהאוניברסיטה, אז לכן הוא מדבר את השטויות האלה. אבל אחד שגדל בישיבה, תלמיד חכם, צדיק, ירא שמיים, לבוא ולהגיד בדרשות שטויות כאלה, מה זה זה? הבנת? אז עכשיו מה שאני אומר הוא ככה, שים לב. האם הקדוש ברוך הוא יעשה פעולה שהיא תעזור לרובן ותציל את חייו, ובאותו שנייה היא תהרוג את שמעון? יש היגיון בזה? שהקדוש ברוך הוא עושה משהו שהוא טוב למען עם ישראל, הוא טוב לכולם או שלחלק הוא טוב ולחלק השני הוא מוות? אם השם רוצה לתת משהו טוב, נותן טוב לכולם. אם משהו רע, כולם נאנשים. הייתכן שהקדוש ברוך הוא יכתוב בתורה דברים מזעזעים, אזהרות והפחדות ביודעין, שבאחד מן הימים בעולם זה ירחיק יהודים ממנו? יעלה על הדעת כזו שטות לחשוב? מה אתה אומר? הרי אותי זה זעזע והחזיר בתשובה הפחד. אולי גם אותך, אולי גם אותו ועוד אלפים שאני מכיר. אז בזכות הפחד המון המון חזרו בתשובה. עכשיו יש טענה שהפחד מרחיק חלק. אז הייתכן שהקדוש ברוך הוא יעשה בפעולה אחת טוב ורע, יציל חלק מבניו ואת החלק השני ירחיק? ייתכן כזו שטות לחשוב? עד רבה, אתה רק חיזקת את דבריי. נעשה אדם בצלמנו, משה אמר לו, למה אתה אומר נעשה? תגיד אעשה. הקדוש ברוך הוא אמר לו, רוצה לטעות יבוא ויטעה. מי שמחפש לעשות עבירות, הוא כבר ימצא תירוצים. תשמע טוב, תשמע. אני בעצמי אמרתי את זה, ואני אומר את זה לאורך כל הדרך. רק לדבר על פחד ועונשים, ודאי שזה לא יעבוד. כתוב בתורה לאהבה או לאירה. אני חושב מניסיון של 24 שנים, שהמינון הנכון הוא 80% לדבר חיובי, על היופי שביהדות, על השבת, על היושר, על הילדים, על התא המשפחתי, על שלום בית, על כמה השם עוזר לנו ומציל אותנו, וכמה ניסים קורים, וכמה גמרא עמוקה, ואיזה חוכמה יש, ואיך אנחנו השפענו, הכל, אני עושה את זה, אתה מכיר, אני עושה את זה בלי סוף. אבל חייבים להצמיד לזה גם תו עזרה. רבותיי, העולם זה לא הפקרות. יש מחיר למי שמורד בהשם ומתעלם ממנו. אפילו אתה לא נכנס לפרטים. מספיק שאתה אומר את המשפט הזה, רבותיי, יש מחיר לשלם למי שיתעלם מהתורה, כל מי שיש בו קצת אמת, מתעורר לברר. אפילו אנשים שהכי רחוקים. הכי רחוקים, אם אתה בא לרופא פעם ראשונה ואתה מעשן 30 שנה, והמצב של הריאות הוא חמור מאוד ושיעול, הרופא יורד עליך קראטה, גומר אותך. אם הוא רופא טוב, כמו שרשי אמר. יש רופאים שהם לא טובים, אומר ככה כמול ולך. זקן המצוות. אבל רופא טוב, מה אומר לך? בוא חביבי, בוא. שם את השיקוף ראות על המסך, מדליק את המנורת פלורסן, אתה רואה את כל השחור הזה? זה זפת בתוך הריאות שלך. 3 חודשים אתה מת. אתה לא מתבייש, יש לך ילדים בבית, אישה, ככה אתה רוצה להשאיר אותם יתומים? הוא מקבל אלה. רגע, אל תגזים, אתה קיצוני. קיצוני, אבל אכפת לי מחייך. תתעורר מהר. השני אמר, אתה יודע שזה לא בריא לעשן, לא כדאי, תשתדל. כן, אתה דוקטור, אתה צודק. איך שיצא, הוא אפילו לא זוכר שהיה אצל הדוקטור. הבנת? מציאות, אין מה לעשות, רבותיי, הפחד הוא המעורר הגדול ביותר לעבודת השם. אני לא שומע. בדיוק. נכון. אני אמרתי, אני רק הנקודה שלי הייתה שלעולם לא ייתכן שהקדוש ברוך הוא יעשה פעולה שלחלק מהיהודים יתועיל ולחלק השני יתזיק. אין מציאות כזאת. זה אצלנו לפעמים קורה, כי אנחנו בני אדם. אבל לא ייתכן שהקדוש ברוך הוא יגזור על אחד טוב על השני רע בלי שום סיבה.
הוא יכתוב בדברים, בתורה שלו, דבר שלחלק מהיהודים זה יעזור להתחזק, ולחלק השני זה יגרום נזק רוחני. איך ייתכן כזה דבר? מילא, אנחנו יודעים שיש כלל ביהדות, הבא להתאר מסעים בידו, ומי שבא להתאמה, אז פותחים לו, לא עלינו. וגם כתוב, מגלגלים זכות לידי זכאי, מגלגלים חובה לידי חייו, כל הדברים האלה. ויודעים ששכר מצווה מצווה, שכר עבירה עבירה. כל המשפטים האלה הם כולם יחידה אחת. ונכון שיש אנשים שאין להם את הזכות לשמוע את האמת, או לקבל את הדיסק הנכון, או את הספר הנכון, זה נכון. ויש אנשים שהקדוש ברוך הוא מונע מהם בכוונה כי אין להם זכות, זה גם נכון. אבל אין מציאות שיהודי יפתח תורה ויקרא, ובגלל זה הוא יתרחק מהשם. אין כזה דבר. כי הקדוש ברוך הוא כבר ידע את כל החישובים של כל הדורות וכל האנשים שבעולם, ואם היה אחד כזה שהתורה תזיק לו, היא לעולם לא הייתה נכתבת בפומבי. דברים שהקדוש ברוך הוא לא רצה שכל אדם ידע, שם בזוהר, בסוד. בזוהר כתוב, מי שהולך ארבע צעדים בלי נטילת ידיים חייב מיתה. מי ששפך זרע לבטלה פעם אחת, אין לו חלק לעולם הבא. ואי אפשר לעשות על זה תשובה. דברים חמורים מאוד כתובים בזוהר. זה לא, זה אסור בכלל להגיד את זה. אני עכשיו למחוק את זה מהווידאו, אחרי הדרשה. למה? זה יש הרבה אנשים. אתה רואה שזה לא כתוב בתורה? גם על אשת איש כתוב דברים חמורים מאוד. עזוב, ארבע צעדים בלי נטילת ידיים חייב מיתה. אתה רואה שזה לא כתוב באף מקום, רק במקומות של יחידי סגולה. לך, אדון רמב"ן, ממך אני מצפה לו ללכת ארבע צעדים בלי נטילת ידיים. אבל האיציק הזה משנקין, שילך גם 400 צעדים בלי נטילת ידיים. העיקר שיעשה נטילת ידיים, אתה מבין? איציק משנקין לא יקבל מיטה על זה שהוא הלך בלי נטילת ידיים. מובן? יש כמו בספורט, יש ליגות. יש את הליגה הראשונה, ליגה שנייה, ליגה שלישית. אם אתה בליגה השלישית, לא דנים אותך כמו שאתה בליגה הראשונה, זה לא אותו דבר. מבינים איפה באת? עוד שאלות יש? כן. שאלה טובה שאלת. חז"ל כבר דאגו ממה שאתה אמרת, והם ידעו שהם יהיו רבנים גדולים שיתנו דרשות ויתנבאו על ביאת משיח ויתנו תאריכים, וזה לא יקרה, זה יגרום לנזק עצום בקרב עם ישראל. רגע, רגע, רגע. ולכן, חכמים הטילו כללה. אמרו, טיפח רוחם של מחשבי הקיצים. מי שמחשב את הקץ, אומר בתאריך כך וכך יהיה הקץ, טיפח רוחו, חס וחלילה, שתצא הנשרה מהגוף. זה לשון קשה. אם אתה היום תגיד למישהו, לך להזזל, גמרת אצלו. כבר לא ישמע דרשות שלך יותר. טיפח רוחם של מחשבי הקיצים, זה בערך אותו דבר, לך להזזל, כן? את מי הם קיללו? רבנים גדולים. הרבנים הכי גדולים בהיסטוריה חישבו את הקץ. תראה, ספרים בקבלה עושים חשבונות של המקווה, 5,760 ביצים, הסבא של החידה, בשנת 5,760 יבוא הגואל, שזה 5,760 ביצים, שזה שיעור של 40 שעה, שזה המקווה, בשנה הזאת כשמחו יתאר את העולם. הכל חשבונות הגיוניים מאוד. אבל לבוא ולהתחייב על זה בספרים או בדרשה, פה הטעות. זה הצעת היצר הרע, גם לרבנים גדולים אתה רואה שזה קרה. אפילו הרמב״ם כותב, טיפח רוחם של מחשבי הקיצים, הוא בעצמו חישב את הקץ. ועוד אחרים. זאת אומרת, אף אחד לא התכחש לזה. אז עכשיו שמע טוב. כל דרשן, כולל אני הקטן, וכולל הגדולים, צריך להיזהר מאוד. כשמדברים על הנבואות של הנביאים, להגיד, אנחנו לא יודעים מתי זה יהיה. לפי הסימנים שיש בגמרא, נראה שזה עומד להיות קרוב מאוד. לא בטוח, אנחנו לא יודעים, זה חשבונות שמיים, אולי השם ישעה את הקץ שיחזרו עוד יהודים בתשובה, אנחנו לא יודעים.
אולי גם מה שקרה עכשיו, עדיין זה עדיין אומר שיהיה עוד 100 שנה, אנחנו לא יודעים. מה שכן אנחנו יודעים, שלפני 60 שנה, אף אחד מהסימנים שהגמרא נתנה, שיהיה בעולם, הסימנים האלה לפני ביאת משיח, אף אחד מהם לא היה בעולם. ועכשיו כל הסימנים כבר קרו. לכן יש סיכוי גדול מאוד שאוטוטו יהיה גוג ומגוג וכל הבלגן, וכבר העולם ערוך לזה, וכבר יש נשק להשמדה המונית, וכבר רואים שכל העולם קם עלינו, על ירושלים, רואים מה הולך פה. וזה הכל מתאים למה שכתוב בנבואות. אבל עדיין להתחייב על תאריך אי אפשר. ולכן אף אחד לא יבוא בתלונות. ובאמת אתה צודק, היה פעם איזה דרשן שהיה בזמנו פופולרי מאוד. והוא היה כל הזמן נותן תאריכים. הנה השנה, 9 חודשים, זה, והרבה באו אליי באותם זמנים, שהוא היה מאוד פופולרי ואהוד. ואמרו לי, הנה הוא הבטיח בתאריך כך וכך, ולא קרה כלום. ונהיה מזה נזק, והיינו צריכים לתקן את הנזקים שהוא עשה. בגלל שהוא התחייב על כל מיני תאריכים בדרשות, ושם היה הרבה אנשים, ושמעו את זה. ולא לכולם יש שכחה. יש כאלה ממש חיכו וספרו את הימים עד לאותם ימים, ופתאום לא קרה כלום. ואין לאף אחד מאיתנו לא את היכולת לנבא את העתיד, לא לנבא תאריכים, ולא רק זה, אין לנו אפילו אחוז הבנה בדברי הנביאים. מה שכתוב למשל בנביא זכריה, תקרא את זה 1,000 פעם. עם כל המפרשים, אתה לא מבין אחוז ממה שיהיה. הרמב״ם בעצמו אומר, כל אלה הדברים, לא ידע אותם האדם, איך יהיו, עד שיהיו. זאת אומרת, הוא אומר לך במילים אחרות, אפילו אני, בתור אחד מגדולי הפרשנים והרבנים, לא יודע תמונה ברורה. ולא רק זה, אפילו יעקב אבינו שבא לגלות את הקץ, אני לא יודע בדיוק מה הוא עמד לומר להם, הקדוש ברוך הוא התערב לו ובלבל אותו, נסתם ממנו. אתה רואה מפה שהקדוש ברוך הוא יש לו אינטרס שאף אחד לא ידע את הקץ ובדיוק איך יהיה ומתי יהיה. למה? למה? למה כל כך מפריע לקדוש ברוך הוא שנדע את הקץ? מה? כי זה יבטא לגמרי את הבחירה החופשית. זה סותר את כל תכלית הבריאה. זה סותר את כל תכלית הבריאה. רגע, אולי הקדוש ברוך הוא יש לו עכשיו איזה טלפון להגיד לנו את התאריך בכל זאת. בכל מקרה, אבל זה סותר את כל תכלית הבריאה. למה? כי אם אני עכשיו ידע, דוגמה, או אתה, או הוא, או היא, או כל אחד, ידע שיש לנו עכשיו עוד 60 שנה. אין לחץ. אני בן 20, לא אני, אתה. ואני עוד 60 שנה, אני אהיה בן 80, מתאים לגיל 75, אני אתחיל לתת גז, קח את כל המיליונים שגזלתי והרווחתי בשבתות, בחילולים וזה, אני אתרום את הכל לדיסקים, אז כבר יהיה לא יהיה דיסקים, בטח יהיה כל מיני דברים חדשים, ואני אחזיר יהודים בתשובה, ואני אפיץ אלפי ספרים, יחלק אותם לכל החילונים, ואני אתפלל במסירות נפש, ואני לא אצא מבית המדרש, וכל שעתיים מקווה. ואז הוא יצטרך להיות במדרגה הכי גבוהה בעולם הבא, כי במקום שבעלי תשובה עומדים. אבל אז בשביל מה לחיות עכשיו 70 שנה רשע? זאת אומרת, ברגע שאדם יודע את הקץ, ומתי יהיה הקץ, מיד הוא נחלש. רואים מכאן שאחד הסיבות העיקריות שבן אדם שואף להיות צדיק, זה האקדח על הראש. החרב, אולי מחר זה יהיה ואני אעבוד. היום אחד כתב לי אימייל, עכשיו אין לי זמן לחפש את זה, כי קיבלתי המון אימיילים, אבל היום הוא כתב לי אחד, אומר, שמעתי את הדרשה שלך שלשום, או אתמול, אני לא זוכר למה הוא התכוון, אחת הדרשות האחרונות שנתתי בימים האחרונים, ונכנס בי פחד גדול מתקופת גוג ומגוג. מה אתה מייעץ לי לעשות מעכשיו כדי להינצל על בטוח? נתתי לו את הגמרא, תורה, גמילות חסדים, תשובה, כל הדברים האלה. זאת אומרת, מה אתה רואה? פתאום נכנס בו מין דחף כזה לעשות תשובה ולתקן את הטעויות, כי הוא מבין שאולי מחר יהיה מאוחר. אף על פי שאני לא אמרתי תאריכים, אבל הוא הבין שזה יכול להיות קרוב מאוד. דרך אגב, שתדעו, במקרה ואתם לא יודעים, אין רחוב במדינה שלא מקוון עליו טיל מאיראן ומלבנון ומסוריה. אין רחוב פה במדינה, שתדע, אני מדבר עם אנשים ואנשי מודיעין ואנשים שהם עובדים במוסד ומקשיבים לכל מיני שיחות של איראנים וכאלה. ואני אומר לך, אין טיל מאילת ועד החרמון.
אין מקום אחד שלא מקוונים עליו טילים ענקיים, סקאדים, מסוריה ומאיראן, מלבנון, ים, בין החיזבאללה ומהחמאס, רקטות, טילים, טילים כימיים וטילים של סקאדים ענקיים מאיראן, אין פה מקום שלא מקוון עליו טיל. זאת אומרת, אם האקדח מקוון עלינו, על ידי 300 איש מכוונים עליי את האקדח. ככה. כולם מבינים שכל יום שעובר ואני עדיין חי, זה לא נס, זה מיליונים של מיליונים של ניסים. לחיות במציאות כזאת שמקוונים עלינו 100,000 טילים. 100,000 טילים. רק בלבנון לבד יש עשרות אלפי טילים שהעבירו להם במשך השנים. אין להם איפה לאחסן את זה. בסוריה יש מחסנים ענקיים של נשקים, של דברים נוראים ואיומים. ונשקים שחס וחלילה אם טיל אחד נופל פה, במקום הורג 1,000 איש, חונק אותם. במקום. או גז חרדל. זה נופל 10,000 איש, כל האור שלהם נמס. ומה זה? איזה דברים נוראים. כבר ירו את זה במלחמת איראן-עיראק לפני 30 שנה. מלחמת איראן-עיראק, סדאם חוסיין ירה על האיראנים טילים. אני הייתי אז משק אבח בצבא, הייתי חייל. הראו לנו סרטים שלא הראו פה בטלוויזיות, ואז לא היה אינטרנט. סרטים שהיה סודיים רק בצהל למשקי אבח לימדו. אתה לא מאמין, אתה רואה את הבתי חולים מלאים שם באיראן באנשים בלי אור. אין להם אור, הכל חורים, כל הפנים חורים. ויש, היום למדים אותנו איך להתחבא בתוך שקיות כאלה, להתכסות, שזה נופל על השקית, זה לא חודר אותה, אבל את האור זה אוכל. יש להם אלפים כאלה, ויש להם יכולת שיגור לראות כאן אלפים כל כמה דקות. לא אחד ולחכות שעה ועוד אחד, לא. אם חס וחלילה, חס ושלום, הם יתאחדו ביניהם, ויגידו מחר בשעה כך וכך, יורים את כל 100,000, בלי הפסקה, הלך עלינו. לא יעזור צהל ועוד 50 צהל ביחד לא יעזרו. אתה יודע, זה פניקה תהיה פה, שריפה אחת הייתה פה בקרמל, איבדו פה את כל האשתונות. איבדו אשתונות, התחננו לארדואן הנאצי לשלוח מטוסי כיבוי. תאר לך באיזה מצב נואש היינו שקראנו לנבל הזה, שישלח לנו מטוסי כיבוי. אתה יודע מה יקרה אם יפלו פה 100,000 טילים, כמה שרפות יהיה פה, כמה מיליון הרוגים ברחובות יהיה, חס ושלום. רואים מכאן שהקדוש ברוך הוא מציל אותנו כל דקה ודקה כנגד כל הסיכויים. ואם אתה חושב שממשלת ישראל תגיב בפצצת אטום, אתה חולם. הממשלה השמאלנית שחצי ממנה בוגדים בעם ישראל ושונא השם, ואוהבי רוצחים ופלסטינאים וכאלה, בחיים אף אחד פה לא יסכים להוריד פצצת אטום על אף מדינה. גם אם יהיה פה קטסטרופה. לא יהיה, לא ביבי ולא אף אחד אחר. אולי חזן, אם הוא יהיה ראש ממשלה, הוא יציל את המצב, כן. אבל חוץ מנו, אני לא מאמין שיש עוד מישהו שיעשה את הדבר הנכון. אפילו שיש לצבא שלנו צוללות בים כדי להשמיד את כל העולם. יש לנו 200 פצצות אטום שמכירים, יש לנו הרבה יותר. והרבה מתוכם מורכבים על צוללות בלב ים. וכל כמה צוללות וכאלה וסטילים וכאלה, יש להם פקודה ליום הדין. אם חלילה ישראל תותקף, הם יקבלו פקודה, אם בכלל אפשרי לתת להם פקודה, שהם כבר לא במדינת ישראל, הם בים הגדול. להגיב משם בטילים ופצצות אטום. א', מה זה יעזור לנו? אנחנו כבר לא נהיה פה. זה כמו שמשון, תמות נפשי עם פלישתים, זה הועיל לו, הוא לקח אותם איתו. וב' עדיין אני לתומי סובר שלאף מנהיג לא יהיה את האומץ לתת פקודה לצבא, להוריד פצצת אטום, אפילו לא על איראן. וגם אם יהיה כזה מנהיג, אל תשכח שבאיראן יש קרוב ל-30,000 יהודים, כמעט כולם דתיים. מה שלא יהיה כאן זה קטסטרופה נוראי. אם יורידו על איראן, על שיראז, על טהרן, על אספהאן, יש שם מלא בתי כנסת, יש שם ישיבות. אני מקבל מאיראן כל הזמן אימיילים. אנשים מקשיבים, יש לי אפילו עשיתי תרגום לפרסית, מרוב שיש לי שם צופים. וצופים באנגלית גם, יודעים אנגלית שם. והרבה אנשים מאזינים לדרשות, והרבה התחזקו, ושולחים לי סרטונים מתשעה באב, איך הם קוראים קינות. כל הצעירים באים בבתי כנסת באיראן, לא פחות דתיים מההתחזקות שיש פה. אז מה, תוריד עליהם פצצת אטום? אני חושב, זה צחוק.
אתה מבין? על מי תוריד? על צרפת? גם שם יש 500,000 יהודים. על מי תוריד? על ניו יורק, על ארצות הברית? יש שם 6,000,000 יהודים, אומרים. כל מקום שתלך להתקיף, גם שם יש יהודים. אתה מבין? בקיצור, זה מצב ביש. ואין לנו על מי לסמוך, זהו, רק זה נשאר, דברי הגמרא. אלא על אבינו שבשמיים. אין על מי לסמוך, אין. לא על טראמפ, עם כל הכבוד לו, שהוא באמת אכפת לו והוא בסדר, אבל הוא בן אדם. הוא רק בובה שהשם מזיז. זהו זה. סופו של דבר, אם טראמפ רוצה להטיב לנו והשם חלילה לא, דברי הרב ודברי התלמיד, דברי מי נשמעים. מובן? לכן אני אומר לכם, רבותיי, קודם כל תציל את עצמך. תהיה אנוכי. בתשובה מותר להיות אנוכי. חייך קודמים, אומרים חז'ל. אם אין אני לי מי לי, ואם אני והחבר שלי במדבר ולי יש מים ולא אין, אני חייב לשתות, אסור לי לתת לו. אלא אם כן הוא תמיד חכם גדול שהדור נצרח לו, אז אני חייב לתת לו את המים ולמות. למה? למען עם ישראל. בסדר. אבל באופן כללי, אתה רואה שחייך קודמים, אפילו לפני בנך, אפילו לפני אבא שלך, אפילו לפני כל אחד אחר. אלא מה אתה רואה מפה? שעכשיו אני חייב להציל את עצמי. והיה חלילה ותהיה כאן קטסטרופה, משהו בסגנון של השואה, חס ושלום. לפחות אני אלך למקום טוב בעולם הבא. אמרה לי איזו אישה אחת, שהיא איזו מזכירה באיזה משרד, הייתי שם לפני כמה ימים, תגיד, אני שומע את הדרשות שלך, אני מה זה בלחץ? מה? בכלל חילוניתי. אז היא אומרת לי, וואו, מה יהיה עם האיראן הזה וזה? רצו לשים לנו פה 10 פצצות עכשיו ביום העצמאות, היא מבועטת. אז אני אמרתי לה, ממה את כל כך דואגת? האמת, היא אומרת לי, אני לא דואגת על עצמי, אני דואגת על הילדים. אמרתי לה, ומי מחיית את הילדים עד עכשיו? את? זה גם ילדים של הקדוש ברוך הוא. הוא דאג להם עד היום, היא דאג להם גם מעכשיו. ואני אמרתי לה, תגידי, ואם חס וחלילה יזרקו עלינו פצצת אטום, ונמחק כולנו ברגע, במילא לא נרגיש כלום. זה אפילו לא שנייה. שנייה, הכל נגמר. אתה אפילו לא מספיק להרגיש כאב אפילו. מיד הנשמות נשלפות מהגוף. חצי שנייה זה ייקח. ברגע שזה קרה, תוך חצי שנייה כולם הלכו. אז אני... רגע. אז עכשיו, ברגע שזה קרה, מה את פוחדת? אז את והילדים שלך תהיו עכשיו מרחפים. בואי נמוש, ייתן לי יד. כל העולם יהיה תחת עננה כזאת ענקית, כמו שהיה בנגסקי והירושימה, אבל אנחנו נעוף ככה מעל הכל, ולא נרגיש שום כאב. החוכמה, אמרתי לה, אם נהיה צדיקים או רשעים. אם נהיה צדיקים, אז הועיל לנו. הלכנו למקום טוב, זה ביג דיל. נפטרנו מהמשכנתה, מהבירוקרטיה, מהמילואים, מהמחבלים, מהשמאלנים. תראו מכמה רע ניצלנו. מה כל כך פוחדים מהאטום? ואם אנחנו רשעים, אז גם בלי האטום נגיע לשם. מה נפקמינה כבר? אז היא אומרת לי, אתה מה זה מלחיץ? חשבתי, תנחם אותי. מה אני מלחיץ? אני כתבתי את התנ"ך? תבואי בתלונות לנביא זכריה, לנביא ישעיה, לנביא יחזקאל. לפני שמסיימים, רבותיי, שתי הודעות. השם זיכה אותי, ברוך השם, להוציא את הספר הראשון לפני חודש בערב. יש כאן דוכן בחוץ, מי שמעוניין, אני ממליץ. אין הנחתו מעיד על עיסתו, אז אני לא יכול להתחיל לשבח את עצמי או משהו, אבל זה קטעים שהוציאו מהדרשות במשך השנים, שהם הקטעים הטובים ביותר, המחזקים ביותר, המוכיחים ביותר והמכוונים ביותר מבחינת השקפה. ואני כבר רואה תוצאות בשטח שכל בן אדם מתנדנד או חילוני שקרא את זה, קיבל שוק חיים, כי זה הכל מרוכז לספר אחד. ממש, עבדנו על זה עבודת פרך כדי שזה יצא טוב. שלא יישאר לו אפילו טענה אחת. לכן, כל אחד מכם, שיש לו חברים, מכרים, שכנים, דודים, לא יודע מה, כדאי מכספי מעשר, זה סך הכל 60 שקלים, 2 ב-100. בעזרת השם, השם יזכה אותי שיהיה לי איזו תרומה ענקית, ואז אנחנו נזמין את זה מחוץ לארץ בזיל הזול ונחלק את זה בחינם, כמו הדיסקים ושאר הדברים שאנחנו מחלקים בחינם. כרגע אין כסף, צריכים לחסות תעלות, אין מה לעשות. אבל כל אחד יקנה כמה ויחלק את זה לחברים, מתנות. יום הולדת, תן לו ספר. יום הנישואים, תן להם ספר. חבר שלך, שכן שלך, בעל המכולת. אני יודע מה, מנקה פה, לא יודע מה.
שווה לך, אני אומר לכם. תראו, אתם קונים את עולמכם. כל משפחה שתקבל את זה, נכנסים שם אנשים, קוראים, לומדים. זה מאוד מאוד חזק, מאוד מחזק, כדאי מאוד. דיסקים יש פה הרבה בחינם. עוד דבר, הודעה אחרונה, ואז נראה אם יש עוד שאלות ונסיים. יש כאן בחור צדיק בשם יואל, הנה הוא נשען פה על הדלת שם. הוא בא כמעט לכל הדרשות שלי בהתנדבות. מאז שהתחלתי לתת דרשות לפני כמה שנים פה בארץ, הוא בא, הוא בנה דוכן מעצמו, הוא שם דוכן בחוץ, אנשים תורמים לו כסף ביציאה, כל הכסף הזה, אנחנו עושים בזה דיסקים ומחלקים בחינם. ואני מעיד לכם, שמהכסף שהוא אסף עד היום, אני יודע בוודאות על מאות חילונים פה במדינה ששומרים היום מצוות רק בזכות הדוכן הזה. והוא עושה את זה בחינם, הוא נשאר עד מאוחר, אשתו לבד בבית. אל תתעלמו ממנו ביציאה, לא בשבילי, בשבילכם. כל מה שאתה עושה, אתה עושה למענך. אתה מחזיר מישהו בתשובה, זה למענך, לא למעני, זה למען השם ולמענך. כל מה שעשית אי פעם בשביל מישהו, זה אך ורק בשבילך. ולא רק שאתה הנזכר הראשי פה, כל מה שהוא יעשה מעכשיו ועד עולם, הכל יבוא לך לחשבון, והילדים והנכדים. אולי באמת נסיים בסיפור שקרה לי, שהוא מסמר שיער, אולי חלק מכם שמע את זה, אבל אני שמעתי, סיפרתי את זה כבר 300 פעם. כל פעם שאני מספר את זה, אני נהיה לי צמרמורת בגב. כי זה מעשה שראיתי בעיניים. אספר לכם מה קרה, תראו מה זה לעשות בשביל אחרים. הייתי באיזה דרשה, הנה שחר שמה, איפה הוא? פה? שמה, הלך כבר? שמה? הנה, זה היה מדובר בחברה של אשתו. הנה, שלא תגידו, אני מספר עכשיו צ'יזבטים. שני הסיפורים שסיפרתי לכם, השם זימן של שני האנשים יושבים פה באולם. שחר שמאי, אשתו והוא היו עושים לי שיעורים בניו יורק. כמה שנים עבר מאז? חמש? לא, יותר. כמה? 10? 12? כמה שנים אתה בארץ כבר? 5 אתה בארץ? זה היה בערך 5 שנים לפני שבאת. בערך לפני 10 שנים, לאמא של שמאי יש גן ילדים. ובגן ילדים היא נדבה את המקום לעשות שם שיעורים לחילונים וחילוניות. ואני הלכתי לעשות שם שיעורים. אז פעם אחת נתתי שם דרשה, ובסוף הדרשה באה חברה של אשתו, איזה ג'ינג'ית אחת בת 20, דתייה, והיא ממוצא רוסי, אמנם היא גדלה באמריקה, אבל היא ממוצא רוסי, ההורים שלה, והיא קוראים לה רג'ינה, והיא באה אליי בסוף הדרשה שם בגן ילדים, אמרה לי, אתה ממונסי, מהישיבה, אולי באמת תיתן לי, תעזור לי למצוא שידוך, אני רוצה אחד בן תורה שלומד בישיבה. ראיתי באמת בחורה מאוד צנועה, מאוד עדינה. אמרתי, תרשמי את הפרטים שלך, השם יעזור אם אני אמצא מישהו, אני אודיע לך. והנה כעבור כמה חודשים חזרתי שוב לאותו גן, והייתי כבר מרכיב את המחשב ואת המקרנה וכו'. ואני אומר לאשתו של שם, החברה שלך, הג'ינג'ית, היא לא באה היום לדרשה. אז היא אומרת לי, כן, כן, היא בדיוק התחתנה. אז זאת אומרת, בחודשיים שלוש מאז שהיא דיברה איתי, ועוד שבאתי לשם שוב, היא כבר התחתנה. אז פתאום היא אומרת לי, אתה רוצה לשמוע איך היא התחתנה? מה כבר איך היא התחתנה? הכירה בחור בשידוך, יצאו. אהבו זה את זה, הכל הסתדר, התחתנו, לא? מה כבר יכול להיות בזה? אבל אני הרחתי מפה שאם היא אומרת לי כזה דבר, משמע, יש דברים בגו שם, שאנחנו לא יודעים. עכשיו אני במילא מסדר את המקרן, את החוטים וזה, יש לי כמה דקות. תספרי. עכשיו כולם שם מלא אנשים, חילונים, זה. אז היא אומרת לי שהיא באה לאמריקה, היא חברה שלי מילדות. אז ההורים שלה לא היה להם כסף לשים אותה בבית ספר יהודי, בישיבה לבנות. אמרו להם, יש כאן איזה ארגון שאוסף כסף מרוסים עשירים ועוזר לרוסים עניים. לך היא תמלי אפליקיישן, בקשה, ואולי יאשרו לכם סיוע, כי פה שם הישיבות עולה הרבה כסף, זה לא כמו בארץ. שם עולה מאות דולרים כל ילד, לחודש. הלכו ההורים שלה, השיגו אישור, מצאו מממן. המאמן הזה בכלל חילוני רוסי, הסכים לממן ישיבה של ילדה שהוא לא מכיר. מגיל קטן היא הלכה עם אשתו של שמאי לישיבה. למדו בבית ספר יהודי.
היא התגדלה להיות דתייה לתפארת. שהיא דיברה איתי, הייתה בערך בת 20 אז. והנה, אחרי שהיא אמרה לי, תמצא לי שידוך, היא הלכה לאיזה מקום, לא יודע בדיוק איפה היא הייתה, והיא הכירה שם איזו חילונית אחת, חילונית פנתה אליה, לא לבושה צנוע, לא כלום. ככה, אני רואה שהדתייה, דיברו, לא יודע מה, פתאום מה התברר? היא אומרת לה, אני חושבת שיש לי בשבילך שידוך. איזה שידוך כבר תבוא לחרדית מחילונית ברחוב, באיזשהו מקום, לא יודע איפה זה היה. אז היא אמרה, לא, אני מחפשת בחור ישיבה, אז אני לא רוצה... כן, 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 מצוין, אחי, אחי עכשיו היה בישיבה, באור שמח, 6 חודשים, מתחזק מאוד, הוא רוצה בחורה מאוד דתייה, הוא רוצה ללמוד תורה. אז היא שמה ככה, לא יודע, עשו את כל מה שעשו, איכשהו יצאו לשידוך. מצאו שזה באמת זיווג מן השמיים. עכשיו ההורים של הבחורה, הרוסים, העניים, צריכים ללכת להכיר את ההורים של הבחור, שעכשיו היא בתהליכי שידוכים איתו. הלכו לאיזה מקום בברוקלין, שכונה של עשירים, ושם התברר שאבא של החתן, זה הבן אדם ששילם במשך שנים רבות את השכר לימוד של הילדה הזאת. מ7.5 מיליארד איש בכדור הארץ, רוסי, חילוני, עשיר, באים אליו, אומרים לו, יש עכשיו ילדה יהודיה, במקום שתיפול בפאבליק סקול ותהיה גויה שם ותתחתן עם גוי, תעשה מצווה, תן כל חודש כמה מאות דולרים. רובם היו אומרים, מה, השתגעת? מה לי ולמה? קח 100 דולר, עזוב אותי. אבל אותו אחד משום מה התעלה על הניסיון שהיה לו ושילם במשך שנים, ובסוף הקדוש ברוך הוא נתן לו, לבן שלו, את מי? את זאת שהוא גידל בכספו. יכול שיהיה מקרה כזה לבד בלי יד מכוונת כל רגע ורגע בעולם או לא? מה הסיכוי מבחינה סטטיסטית? הסיכוי הוא 1 למיליארדים. זה לא קורה כזה דבר. אך ורק מהקדוש ברוך הוא. ואיך שהקדוש ברוך הוא מגלגל את הדברים בעולם, לפעמים אתה נשאר פעור פה. פעור פה. יש עוד שאלות לפני שמסיימים? אז ברוך השם, קיבלתם את התשובות לכל השאלות, לפחות לעת עתה. אני רוצה להודות למארגנים, מי זה הרב עוז, כל אלה שתרחו פה ועזרו פה ומממנים פה, וכולכם שישבתם פה זמן רב, בעזרת השם, ורק תזכרו מהשיעור הזה, לא מספיק ללמוד תורה ולהתחזק ולתקן את המידות וכו'. חייבים למסור נפש על כל אחד ואחד, בגלל שלפחות חצי מהחילונים פה בשעה אפשר להחזיר אותם בתשובה. החצי השני זה הרבה מהם ערב רב, קשה מאוד יהיה. גם אם תעבוד 1,000 שנה. אבל החצי השני הוא בשעה, בקלטת אחד, בדיסק אחד, תורה ומדע. בספר הזה, נתת לו, אני אמור, וואו. אני הסרט הראשון שהוצאתי אינפורמציה אלוקית לפני 20 שנה, זה הסרט הראשון בתולדות עם ישראל להחזרה בתשובה. אז היה קלטות טפ, לשמיעה בלבד. לא היה בכלל דיסקים. הוצאנו סרט אינפורמציה אלוקית. רציתי לתרגם אותו לאנגלית. אמרו לי, יש כאן איזה ארגנטינאית עובדת באולפני הרצליה. היא מוכנה לתרגם. יעלה כך וכך אלפי דולרים. סרט של 72 דקות. אני חי באמריקה, אני רוצה להפיץ 10,000 קלטות וידאו. אמרתי, היא נאמנה, היא עובדת של הטלוויזיה, היא מתרגמת את כל הסרטים פה. פה באולפנים פה. מישהו שהכיר אותה אישית, דיבר איתה, היא מוכנה לעשות את זה. אמרתי, יאללה, תן לה את כל הטקסט. תוך כדי שהיא תרגמה את הסרט, חזרה בתשובה. שעה סרט. היא לא יכלה להישאר אדישה, היא מתרגמת עכשיו את המילים, והיא רואה את הסרט. היא חזרה בתשובה. אז אני אומר, הסרט הזה יחזיר פה אלפים בתשובה, שיהיה בריא פנחס ראובן מבני ברק, כל חודש היה עושה 10,000. מרוב שהוא התלהב, כי זה לא היה עדיין בעולם, סרטים להחזרה בתשובה, לא היה כזה מושג. מקסימום היה צילום של דרשן מדרשה, זהו, יושב ככה כמו שאני יושב פה מול המצלמה. לא היה עריכה, מוזיקה, תמונות,
קופצים מתמונה לתמונה, מראים כל מיני סרטונים ברקע, לא היה כל הדברים האלה. שיהיה בריא יובל עובדיה, שהוא עשה את הסרט הזה, הוא עבד על זה 300 שעות, היה לו איזה מין קופסה כזאת פרימיטיבי בגודל של מקרר. לא היה מחשבים כמו היום, תוכנות, הוא עבד על זה ידנית, עד שזה יצא לאוויר העולם. וכמה ברכה היה בסרט הזה, למרות שהוא נעשה בצורה פרימיטיבית. זה מה שאני אומר. אתה נותן לבן אדם ספר, יכול להיות שבעוד שבוע אתה תראה אותו, אחי, אני כבר מניח תפילין, אני הבנתי, וואו, אני בהלם, לא ידעתי שמחלל שבת זה כזה חמור. לא ידעתי שאפשר להוכיח שהתורה מן השמיים כל כך בבירור. זה מתומצת לכל העניינים. יש לפעמים ספר הוכחות, ספר מוסר, ספר, פה יש הכל. הכל בצורה שזה הולך לפי הסדר הנכון, לפי ניסיון של הרבה שנים. לכן אני ממליץ לכם על זה מאוד, אל תתקדאי לכם, לחברים, לילדים שלכם, לשכנים, להורים, כל מי שיודע לקרוא עברית ומבין, חובה לתת לו כזה ספר, וגם את הדיסקים. ויש לנו גם USB וגם יש את יואל בחוץ. תודה רבה ולילה טוב, רבי חנניה בן הקשיא אומר. מצג, יש בכל לזכות ישראל לפיכך, הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל, תורה ויעדיל.